בסדר, מוכן? ערב טוב לכולם. אני שמח להיות כאן בנס ציונה. פעם ראשונה שאני נותן שיעור בנס ציונה. ואני חשבתי, כיוון שאני צריך עד 9:30, אני צריך לנסוע לשדה תעופה, אז הבאתי לכם מרצה אורח שהוא כוכב עולה, שמדבר דברים חזקים, דברים היוצאים מן הלב עם הרבה חוכמה. קוראים לו ירון ראובן, הוא ידבר אחריי גם כן עוד איזה חצי שעה לפחות. ככה ניתן עליו רקע, הוא היה יועץ כלכלי בוול סטריט. הוא היה מדבר בארצות הברית, בטלוויזיות, מראיינים אותו בתוכניות הכי חזקות בכלכלה בכל ארצות הברית. רעיונות, שואלים את דעתו איפה הבורסה הולכת, איפה היא תלך למעלה, למטה, מתחשבים בדעתו. והוא גילה את האמת של היהדות והתורה, והתחיל להשקיע חזק, חזק, חזק. הוא היה גר במנהטן ברחוב, בתוך וול סטריט, ממש, בתוך וול סטריט, לרחוב שלו אי אפשר להיכנס, צריך להיכנס עם כל השוטרים שם, עם הדלעי מתכות, ובניין בשמיים, קומה, לא יודע, 60, 70. עזב את כל זה, התחזק ביהדות, הוא ואשתו הצדיקה, ברוך השם לא מזמן נולד להם תינוק. אדם משנה את חייו מקצה לקצה, בעקבות אינפורמציה שהייתה חסרה לו. מן הסתם, יש כאן אנשים היום שחיים בעולם הזה ולא בדיוק מבינים מה תכלית החיים. אז כיוון שהם לא יודעים מה תכלית החיים, אז הם חיים לפי מה שמזדמן. מה הפירוש? יום אחד ככה, יום אחד ככה, יום אחד הוא עובד, יום אחד הוא מטייל, יום אחד הוא... כל אחד לפי מה שהחיים מזמנים לו. אבל אדם שאין לו תכלית בחיים, הוא רק חי כי צריכים לחיות. מה נעשה? נמות? צריכים לחיות, צריכים לשרוד. אז רוב האנשים הם במלחמת קיום, מלחמת רוצים לשרוד. אז ממילא אין להם זמן אפילו לחשוב מה אני עושה פה בעולם, מי ברא אותי, מה שם אותי, למה שם אותי כאן, מה תפקידי בעולם, האם אני בעל חיים? מה, אני בעל חיים? יש 7.5 מיליון אנשים, מיליארד אנשים שהולכים בעולם, בכל קצוות תבל. אתה בא במנהטן, אתה הולך דקה ברחוב, מיליונים של אנשים זורמים מולך ככה ברחובות. זה לא כמו פה ברחוב 3-4 אנשים. מיליון איש במכה באים מולך, אתה מסתכל ימינה, שמאלה. מיליונים של אנשים, כמו ג'וקים, בלי סוף. אחד אחרי השני, ואתה מסתכל על העולם. אתה הולך בשדות תעופה גדולים, אני מטייל הרבה בעולם, כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה תנועה, ואף אחד מהאנשים האלה אין לו בכלל מושג למה הוא חי. ואז אתה חושב, אתה אומר, תראה איזה בר מזל אני. עכשיו ראיתי היום לבד מיליון איש ברחובות, ואני היחיד שמבין מה העולם הזה. הם בכלל לא יודעים, יש לעולם בורא, הוא שם אותי פה, החיים זה ניסיון, החיים זה הכנה לעולם האמת. אין בכלל, אין להם בכלל בזה הבנה. אז הם חיים לפי מה שמזדמן. משחק כדורגל, יאללה, כיף. ארוחה על האש, כיף. חוף הים, כיף. משחק כדורסל, כיף. ריצה קצת בפארק, כיף. משחק קצת עם הכלב, משחק עם הילד, משתעשע קצת עם אשתו, עוד פעם פותח עסק, עוד פעם קצת כסף, עוד פעם בית משפט, עוד פעם מריבות, עוד פעם מכות, עוד שוב כל החיים שלו מתגרש, ועוד פעם מתחתן, ועוד פעם מתגרש, ויום אחד, הוא בן 80, ובאים אומרים לו, אדון כהן, תסכם את החיים שלך, הנה עת, הנה דף, בבקשה תכתוב את כל החיים שלך, אתה 80 שנה היית פה בעולם, תסכם. כמה עמודים הוא ימלא? במקרה הטוב 3 עמודים. לפעמים אפילו אין לו מה למלא בעמוד. נולדתי בעיר כך וכך, היה לי זה, עברנו בגיל כך וכך לעיר הזאת, בגיל כך וכך הכרתי את אשתי, התחתנתי, נולדו לנו 3 ילדים, קנינו כלב, פתחתי עסק, התעשרתי, פתחתי עוד עסק, נפרדתי מהשותף, התפרסמתי, נתנו לי תוכנית טלוויזיה, נהיה לי 2,000 מעריצים, פתחתי דף פייסבוק, חליתי במחלה, קיבלתי כימו, התגברתי,
חייתי עוד 10 שנים, קניתי קבוצת כדורגל, והיום אני בן 80, ונגמרו החיים, הנה עמוד אחד. 80 שנה, עמוד אחד. פעם היה איזה יהודי אחד באמריקה, בן 70. בגיל 70 הרופא הודיע לו שהוא קיבל את המחלה לא עלינו, ויש לו סך הכל 3 שבועות לחיות. זהו. שזה בראש, זה נורא. בדרך כלל אין הרבה מה לעשות. והרופאים אמרו לו, זהו, תתכונן. הוא שוכב מדוכא בבית חולים, יש לו 100 מיליון דולר מזומן בחשבונות בנק. 100 מיליון דולר. הוא רק בן 70, זה יחסית צעיר בדור הזה. אפשר לחיות עד גיל 85 בקלות היום. אז 70 זה עוד יחסית צעיר. יש כאלה בגיל 70 עוד משחקים טניס, בקאנטרי קלאב, בכושר. אז הוא אוכל את הלב, לא חבל, הפסדתי 15 שנה, יכולתי לחיות עוד 15-20 שנה, לא הספקתי ליהנות, הייתי כל כך טרוד בעסקים, עבדתי כל כך הרבה שעות, עכשיו יש לי 100 מיליון דולר, עוד שבועיים, 3 אני מת. מה היה החיים האלה בכלל? כל כך הרקתי את עצמי. ופתאום יוצא מהארון איזה רופא סיני קטנצ'י כזה, עם איזה כוסית, ככה, אומר לו, שלום אדוני, אני יש לי בשורה טובה בשבילך ובשורה רעה. איזה מהם אתה רוצה להתחיל? מהטוב או מהרע? אומר לו, תתחיל מהטוב. אומר לו, תדע לך, שאני, יש לי תרופה למחלה הנוראית הזאת שאין לה תרופה היום בעולם. פיתחתי אותה בסין עם קבוצה של מדענים. אף אחד לא מכיר את זה. אנחנו עושים את זה מכל מיני חומרים. אתה עכשיו שותה את זה, תוך שעתיים אתה קם מהמיטה, עושים לך בדיקה, סריקה של המוח, אין לך כלום. אתה בריא ושלם, הלכה המחלה, שעתיים. אז היהודי, אור הוא עיניו, וואי. מה אתה אומר? איזה יופי. אז מה החדשות הרעות? עשינו עליך בדיקה כלכלית וראינו שאתה שווה 100 מיליון דולר, אבל אנחנו לא כל כך חמדנים. אנחנו נשאיר לך מיליון דולר ואתה תחתום פה ופה ופה שאתה מעביר לנו עכשיו 99 מיליון דולר לחשבון שלנו בסין. איך שהכסף יעבור, אתה שותה את התרופה ואתה קם מכאן ויורד חזרה למשפחה. מה אתם אומרים? מיסטר מוסקוביץ' הזה עכשיו. 100 מיליון דולר בחשבון, גיל 70, עוד שבועיים הוא מת, או שהוא שותה ויוצא לחיים חדשים. מה אתם הייתם עושים במצב הזה? משלמים, נכון? אדם פיקח, אדם פיקח היה משלם. מה, מי רוצה למות? אף אחד לא רוצה למות. טבע העולם, אדם לא רוצה למות, אלא אם כן חייב ממש ממש זיפט, דיכאון עמוק, בסדר, אז הוא מתאבד, אבל חוץ מזה, אדם אפילו שהחיים שלו זה לא סיפור הצלחה מי יודע מה, ברגע האמת הוא לא רוצה למות, זה טבע האדם, רוצה לשרוד. אז עכשיו זה המשל, מה הנמשל? הנמשל הוא, תראו דבר מדהים, הבן אדם חי 70 שנה, מתוכם 50 שנה הוא עבד עבודת פרך, בתי משפט, נסיעות, פגישות, נסיעות לסוף העולם, בתי מלון, עזב את המשפחה, את הילדים, הרבה הרבה עסקים, עבד 20 שעות ביום לפעמים. כל בוקר קם, בתנועה, עצבים, פקקים, תביעות משפטיות, עורכי דין, מה לא? עכשיו אחרי 50 שנה של עבודת פרך, הצליח לחסוך 100 מיליון דולר, בא לו איזה רופא בשביל איזה משקה ששווה בקושי דולר, דולר, כל מה זה קצת עלים, צמחים, ירבבו את זה, אומר לו תשתה את זה, יעלה לך 99 מיליון דולר, נשאיר לך מיליון שתשרוד, שיהיה לך מה לאכול, והוא מוכן לשלם 99 מיליון דולר בשביל פוטנציאל של עוד יום או עוד שבוע או עוד חודש של חיים. הוא לא בן 20, הוא בן 70, גם ככה כבר זה גיל זקנה, אז אולי יחיה עוד שנה, אולי עוד 3, אולי עוד 10, אולי עוד יומיים. אולי יש לו משהו אחר גם. זאת אומרת, שום דבר לא בטוח פה. על הצ'אנס שאולי יחיה עוד כמה שנים, הוא מוכן לתת 99 מיליון דולר. אז יש כאן אבסורד. כי כשהוא היה בן 20, היו לפניו 50 שנה של חיים בחינם.
אם הוא מוכן על יום אחד פוטנציאלי לשלם 100 מיליון דולר, ויש לו 50 שנה לפניו, כדרך העולם רוב האנשים מגיעים לגיל 70 ומעלה, אז ממילא רוב הסיכויים שעכשיו יש לו 50 שנה מחכות לו, בחינם, ללא תשלום של מיליארדים של דולרים אם נעשה את החשבון, ומה הוא עשה בחמישים שנה האלה? רק שטויות. לא עשה דבר אחד חיובי בחמישים שנה. עכשיו אני יודע מה אתם חושבים. מה אתם חושבים? מה, הגזמת? אל תהיה קיצוני. מה? מה, אנחנו לא עושים שום דבר בחיים שלנו? מה? רק אתה יודע מה לעשות? מה אנחנו עכשיו? אני בן 40, אני בן 50, אני בן 70. אז מה אתה אומר לי? שכל החיים שלי היו בלוף? התשובה מיליארד אחוז כן. כל החיים של כל האנשים שלא מחוברים לבורא עולם זה מאה לפתף בלוף אחד גדול. חלום בלהות. אין רגע אחד של עושר בכל החיים. ואם תגיד לי למה שנולד לי הבן הבכור, כמעט התעלפתי מדמעות. חודש לא ישנתי משמחה. עד שהילד גדל ונהיה נרקומן, או נהיה פושע, או שנכנס לבית סוהר, או שהתגרש ארבע פעמים, או שאכל לך את הלב, או שכבר מחכה מתי תמות שיקח לך את הירושה, או שכל שני וחמישי אשתו באה לפקוט לך איזה בן יש לך, מה הוא מאמלל לה את החיים, או כל מיני דברים אחרים שהוא עשה לך בחיים. ואם באמת הילד יצא מוצלח, ובאמת אתה גאה בו, כמה פעמים הוא כבר מתקשר לשאול בשלומך בחודש? אין לו הרבה זמן בשבילך. נתת לו את החיים, גידלת אותו, השקעת לו אוניברסיטה, קנית לו בית, הוא נהיה עצמאי, הוא בקושי זוכר את השם שלך. זה במקרה השני. במקרה השלישי, שנגיד שיצא לך באמת ילד או בת, שהיא ממש מוסרת נפש עבורך, וכל יומיים היא באה לבקר, והיא מכבדת, ובאמת היא מביאה לך עונג, עונג, אתה אומר איזה ילד יש לי, איזה בת יש. נגיד, במקרה הטוב, זה גם לשימפנזה יש. שימפנזה גם יש לו ילדים, קופצים עליו, חבקים אותו, שווים לו על הכתף. זאת אומרת, כל זה בשביל מה היית צריך להיות בן אדם? בשביל מה? עבודת פרך, תנועה, פקקים, עצבים, בתי משפט, מס הכנסה, שותפויות, חוזים, עורכי דין, חתונה, עצבים, שלום בית, פסיכולוגים, כדורים נגד דיכאון. בשביל מה כל זה? יח, שימפנזה, הכל קיבל בחינם. חיים של מלך. תראה עכשיו, תעקוב יומיים אחרי חיים של שימפנזה ביער בספארי, תראה איך הוא שם אותך בכיס הקטן. כל מה שהוא רוצה יש לו. רוב האנשים היום בעולם, אני לא מדבר עכשיו על אנשים שהם שומרי מצוות והם אדוקים בעירת שמיים, אנחנו לא מדברים על אלה היום. אנחנו רק מדברים על גויים, על חילונים, אנשים שחיים חופשי, מה שבא להם עושים, בלי דין ודיין. על אלה מדובר היום. גם בלי להגיד שמות, זה לא קריטי בכלל עכשיו על מי מדובר. אנחנו לא באים לשפוט פה אף אחד, אנחנו רק רוצים להעביר נקודה, זהו. וגם אתם לא חייבים להסכים. רק תחשבו על מה שאני אומר, זהו. אתה לא חייב להסכים. מה, כל מה שאני אומר אתה חייב להסכים? אתה לא חייב להסכים. רק דבר אחד כך בחשבון, שאני לא מדבר סתם ממה שאני רואה בעולם. אף על פי שיש לי הרבה ניסיון חיים, מה שאני עברתי ב-22 שנה האחרונות עם עבודה עם הציבור בכל העולם, בדרך כלל אדם לא עובר אולי ב-500 שנה אפילו. מבחינת אם נחבר את כמויות האנשים, 110 אלף איש בפייסבוק, כל רגע הודעה, כל דקה אימייל, כל שנייה טקסט, אנשים, פגישות, טיסות, מכיר אנשים, כל מיני אנשים ששולטים פה בעולם, כל פעם מישהו חדש, כל פעם בן אדם חדש, כל פעם סיפור חדש, זה הרבה ניסיון חיים, אבל לא באתי לדבר מניסיון חיים בכלל. באתי להגיד לך מה בורא עולם אמר בעצמו, שככה זה יהיה. או שאתה איתי, או שאתה לא שווה גרוש. זה לא משנה, תהיה המלך של כדור הארץ, תהיה ביל גייטס. התורה מלמדת אותנו יסוד מאוד חשוב. ככה התורה אומרת, שמעו טוב. התורה אומרת, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? תרגום לעברית פשוטה. אומרת לך התורה, אם יש לך דעת, לא חסר לך שום דבר בחיים, אתה מושלם. ואם אין לך דעת, לא משנה מה יש לך, אתה אפס גמור. זה בעצם מה שהגמרא אומרת. אז מה הפירוש המילה דעת? מה, תואר באוניברסיטה? מוח חריף? כושר בעסקים? מתמטיקאי? מה זה דעת?
ביהדות יש שלושה יסודות של חוכמה. ראשי תיבות חב"ד. חוכמה, בינה ודעת. חוכמה, בינה, דעת. מה זה חוכמה? כל אדם בעולם יש לו חוכמה. מה הפירוש? אתה אומר לאדם, סע ישר, תפנה ימינה, תעלה על הגבעה, תחנה בצד ימין, תראה שם בית בצבע לבן, שם אני גר. זה כל אחד מבין, לא צריך להיות גאון של זה, כן? שמעת את הפרטים, עשית, זהו. בוא לכאן, תביא את הכיסא, שים פה, תשב, תסתכל לשם. זה כל אחד מבין, זה לא צריך להיות גאון, כן? לך תביא לי כוס מים, מבינים, זה חוכמה. יהודי, גוי, לא משנה מי, ילד קטן, כולם מבינים. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר. מה הפירוש? דברים שלא אמרו לך בסיפור, אם אתה חריף שכל, אתה קולט את זה בין השורות. למשל, המשטרה הודיעה עכשיו שבזירת הרצח מצאו עקבות של בוץ על השטיח. זהו. עכשיו מדובר על טקסס, לא יודע איפה. שמעת סיפור ברדיו. אתה לא היית שם, לא אמרו כלום. מה הבנת מיד? שהיה גשם שם באותו יום. למה הבנת את זה? כי איך הגיע בוץ לשטיח? הרוצח נכנס ויש לו בוץ לשטיח. סימן שהוא בא ממקום שהיה חול רטוב. רוב הסיכויים היה שם גשם. לפעמים בלש טוב תופס את הרוצח על הפרט הכי שולי. הכי הכי שולי. למשל, איך החלון פתוח? הוא פתוח מהצורה הזאת או פתוח מהצורה הזאת? כמה מרווח החלון נפתח? מה זה שייך לרצח? לפי זה יודעים אם אדם רזה נכנס, אדם שמן, אדם גבוה, אדם נמוך, אדם אתלטי, אדם שהוא בקושי זז. זה כבר מוריד 90% מהחשודים. פרט אחד, זה נקרא בינה. אף אחד לא אמר לך עכשיו. הסתכלת בפרטים, אתה רואה קטם של דם פה, קטם שם, אתה מבין איך זה בא מפה עד לשם, כנראה זה היה בתוך כדי מאבק. כל דבר פה אתה חוקר חכם, הוא יש לו 3-4 פרטים, מתוך זה הוא מבין עוד 20. הוא בונה לך תיק שלם. מאיפה הבאת את כל זה? ככה זה גם בגמרא דרך אגב. מילה פה, מילה שם, מילה במסכת אחרת, אתה רואה בן אדם גאון, הוא פתאום נותן לך דרשה, אתה מתעלף. איך הבנת את זה בין השורות? בסוף אתה רואה, אתה פותח רמב״ם, בדיוק אותו דבר הרמב״ם אומר. אתה משתגע, אתה אומר, תראה איזה מוח יש לו לבן אדם הזה. משלושה פרטים שנראים זניחים לחלוטין, הוא הבין את כל הסוגיה. כל הסוגיה. זה נקרא בינה. היכולת להבין דבר מתוך דבר. זה דבר שמפתחים אותו עם השנים, וגם צריך חריפות השכל. לא כל ילד נולד חכם חריף. יש ילד חריף יותר, יש ילד חריף פחות, אבל זה כמו שריר, מפתחים את זה עם השנים. זה גם עניין של ניסיון חיים. ככל שאדם יותר מבוגר, יש יותר סיכוי שיש לו בינה מאחד צעיר. כי אחד צעיר עוד לא הספיק הרבה בחיים, אז אין לו הרבה ניסיון. אבל אחד בן 70 כבר, הוא ראה הרבה. למשל, מה ההבדל, אני מסתכל על עצמי, מה ההבדל ביני לבין שאני התחלתי לתת דרשות מעל 20 שנה, בדרשות שנתתי לפני 20 שנה, לבין הדרשות של היום, מה ההבדל? חוץ מהידע שאתה רוכש עם השנים וכו', לפני 20 שנה שהיית מרצה חדש, אם מישהו עשה ככה עם היד בזמן שאתה מדבר, לא ידעת מה הוא רוצה, היית צריך לשאול אותו. מה השאלה? היום אני לא צריך לשאול אותו מה השאלה. איך שאני מדבר על איזה נושא מסוים ומישהו ככה מזיז את היד, אני כבר יודע מה הוא רוצה לשאול. איך זה עכשיו נהיה? מה, אני קורא את המחשבות שלו? לא. אני כבר בסיטואציה הזאת הייתי 1,000 פעמים. תמיד שאמרתי את הדבר הזה, איזה מישהו ככה קפץ רוצה לשאול. תמיד זה אותו דבר, כי אנשים חושבים פחות או יותר אותו דבר. זה כבר מבינים דבר מתוך דבר. או בן אדם זז בכיסא, או בן אדם קם, או בן אדם עכשיו התיישב על הקצה של הכיסא. כל תזוזה מלמדת אותך על כל מה שהוא חושב. אתה לא צריך לשאול אותו בכלל. איך שהוא יושב בכיסא, למשל, יושב עם הרגליים קדימה והידיים שלו בין הרגליים. נהנה מכל שנייה. יושב עם המרפא ככה על הברך וככה נהנה מכל שנייה. אבל יושב ככה עם שתי הידיים על הברכיים והראש כלפי קדימה, מתי כבר נתפטר מהנודניק הזה? תן לברוח.
איך אני קם בלי שיהיה בושות, כן? לפעמים זה גם התאווה של הסיגריה. אז לפעמים אתה רואה בן אדם נלחם עם עצמו, לקום לעשן או לסבול ולהישאר עוד כמה דקות, עוד כמה דקות, אופ, נגמרה הדרשה. אבל יש כאלה לא יכולים, התאווה מכריעה אותם, אז אתה רואה, מצבנים, ככה, הוא מושיט היד לכיס, חוזר, מושיט, יש כאלה כל רגע לטלפון, עומד להוציא את הטלפון, חוזר, עומד, חוזר, רגע, אמר עוד משהו, אתה רואה בתנועה של האנשים, מי מונח בשיעור, מי לא, מי רענן, מי מסוגל להתרכז, זה נקרא, עניינים האלה, זה נקרא בינה, מה זה דעת? הגענו לעיקר, מה זה דעת? לא דיברו איתך על חוכמה ובינה, מה אמרו לך? דעת קנית, מה חסרת? יש לך כל מה שאתה צריך. דעת חסרת, מה קנית? פירוש, אומרים לך חזל, אם יש לך דעת, יש לך הכל, מה זה דעת? כל מה שלמדת על ידי חוכמה ובינה, ליישם את זה למעשים, זה נקרא דעת. מי שיש בו דעת, סימן שאמרו לו סמים זה סכנת מוות, הוא בחיים לא ייגע. סיגריות הורג, מביא שיעול, מביא חוסר כושר, מביא ריח, מביא כל כך הרבה צרות בחיים, אז הוא לא מתחיל. כי הוא יודע, הרבה התחילו והתמכרו, אז אני אפילו לא יתחיל, כי אם אני אתחיל, אולי אני גם מתמכר. זה נקרא אדם שיש לו דעת. אדם שעומד על מקום ואומרים לו, קפוץ, קפוץ! הוא אומר, מה אני ארוויח מלקפוץ? חוץ מלהשוויץ דקה. דקה, ייתנו לי כבוד, יגידו לי, וואו, איזה טרזן אתה. קפצת, אבל אולי אני אהיה נחל לכל החיים. אולי יש איזה סלע במים, הראש שלי ייכנס בו, המפרקת שלי תישבר, אני שם על כיסא גלגלים 70 שנה. על הדקה של הכבוד המטומטם הזה, שבעוד דקה אף אחד בכלל לא יזכור אותו, אולי אני אהיה 70 שנה על כיסא גלגלים, יחליפו לי חיתולים כמו תינוק, כמו זקן בן 80. אז הוא עובר לו הכל בראש, לא משתלם. מה אני ארוויח לעומת במה אני מסתכן? זה אין אדם שיש בו דעת. אדם שרוצה לרמות בעסקים, למשל מכונאי רכב, זה המקצוע שהכי קל לרמות בו. הכי קל, למה? אף אחד לא מבין במכוניות. במיוחד היום שיש כל מיני סנסורים והמחשב מחברים אותו והוא אומר לך איפה יש קצר ואיפה צריך להחליף סנסור, מי מבין בזה היום? אז בן אדם בא, עכשיו לא עובד לו איזה משהו באוטו. וזה הבעיה של, אני יודע מה, 20 שקלים. סתם, איזה מנורה, איזה חוט אחד, איזה פיוז. 20 שקלים תיקון. זה יכול להיות גם תיקון של 2,000 שקלים. הקליינט לא מבין. הוא רואה, עכשיו נדלקה לו מנורה, מנוע, צ'ק אנג'ן, תבדוק את המנוע. אם המכונה היא רמאי, מה אומר לו? וואו, אתה מזל שבאת, עוד יום היית נוסע ככה אותו, היה עולה באש. אבל אל תדאג, אנחנו נזמין את החלק, יש לי חבר, במקום 3,000 שקלים, תשלם 2,000 שקלים, ויהיה בסדר. תשלם את זה גם בשני תשלומים, והוא מרגיש, וואו, איזה מכונאי צדיק. ובסוף זה היה סתם פיוז, כן? עכשיו המכונאי הזה מה חושב? תראה איך אני עושה מיליונים. אבל אם היה בו דעת, הוא היה יודע שכל זה זה אחיזת עיניים. בלי קשר לדעת. אני כבר לא מדבר עכשיו שהוא יצטרך לשלם על זה בעולם הבא, ויענש על הכל. לא מדברים מבחינת דתית, מבחינת איזו החכם הרואה את הנולד. כמה זמן הבלוף של המכונאי יימשך? שנה, שנתיים, שלוש, הוא ידבר עליו, הוא יגיד, זה רמאי, זה נוחל, הלכתי לעוד מקום, בכלל אמרו לי שזה רק פיוז, הרי לא כולם מסכימים לתקן. יש אחד אומר לו, מה אמרת, שהלך מנוע? טוב, תן אני אבדוק אצל עוד מכונאי. פתאום הוא יצא כן ישר, אומר לו, מה פתאום הלך מנוע? 20 שקלים, בעוד תבוא עוד 10 דקות, האוטו מוכן. וראיתי דברים כאלה מעולם. עכשיו, כשאתה בא למכונאי, ואתה חשבת שהלך לך הקומפרסור במזגן, וזה עכשיו 3,000 שקלים נזק, ואתה מיואש, משכורת חודשית הלכה על המזגן הזה, והמכונאי אומר לך, אל תדאג יא חביבי, לא קרה שום דבר, הנה תראה, שתי דקות, צ'יק, מוציא את הזה, מכניס פיוז חדש, סע לשלום. כמה עולה? כלום, על הבית. On the house, סע. זה המכונאי הזה, גם אם אקדח בראש לא תעזוב אותו. אתה כבר קליינט שלו לעוד 30 שנה עכשיו. כל החיים רק אליו תבוא. אמנם היום הוא לא גנב את 3,000 שקלים האלה, אבל הוא הרוויח 70,000 שקלים ב-30 שנה האחרונות ממך. כי זה בן אדם שהוא חכם שרואה את הנולד. לאט לאט מדברים עליו הבריות. איזה ישר,
איזה בן אדם, תראה איזה שירות, תראה מכין לך קפה, תראה אף פעם הוא לא קורא, הוא מראה לך תמיד את החלק שהוא החליף. בקיצור, אחרי 30 שנה יש לו 20 מוסכים, וכל הרמאים שקמו כמו פטריות בגשם, לא רוצה להגיד לכם איפה הם. כי זה בלי קשר לדעת, זה דברים של חכם רואה את הנולד, יש לו סבלנות, בונה, שלמה המלך אמר, טוב שם משמן טוב. מה זה טוב שם משמן טוב? פעם שמן היה מצרך מאוד נדיר, רק לעשירים היה. שמן זית משובח, זה הכל היה עבודת יד, לא כמו היום מכונות וזה. גם היום זה יקר, גם היום בקבוק שמן זית זה דבר יקר. אבל אז זה ממש היה להביא פח שמן, זה היה סיפור מהפטרה. אומר לך שלמה המלך, אפילו אין לך כלום, אתה עני, אתה פרן, אין לך כלום, אבל יש לך שם טוב, זה יותר טוב מאושר. למה? ככה זה באמריקה. יש אנשים באמריקה, אין להם דולר בחשבון בנק 20 שנה. עכשיו הוא רוצה לקנות בית, תוך שעתיים הבנק מאשר לו הלוואה. ויש בן אדם, דונלד טראמפ, 9 מיליארד דולר, יש לו בניינים, נכסים, אוניות, הוא רוצה הלוואה לקנות את הבית הזה פה בנס ציונה, הבנק באמריקה לא נותן לו הלוואה. איך זה יכול להיות? פועל בניין, סנדלר, כן? נהג מונית, אין לו פרוטה. הבנק נותן לו הלוואה על כל הנכס, 95%, וגם שולח לו מסוק לקחת אותו באופן אישי לפגישה. כן. והמיליארדר הזה לא מקבל הלוואה. אתם חושבים שאני מגזים? ככה זה בדיוק. למה? הוא כבר כמה פעמים לא שילם הלוואות בזמן, נמחק אצל הבנקים, הוא הופיע ברשימה השחורה. זה הכל הולך לפי ניקוד אשראי. הנהג מונית הזה שבקושי מרוויח $1,000 בחודש, כל מה שלקח הלוואות קטנות בחיים החזיר בזמן, שילם את התשלומים בזמן, החזיר, גמר את ההלוואות בזמן, אפילו שזה כלום, פה 1,000, פה 3,000, אבל יש לו ניקוד, הניקוד שלו קרוב ל-800, שזה הכי גבוה, והוא הניקוד שלו 400-500, לא משנה כמה כסף יהיה, הוא יכול לקנות את הבית במזומן עכשיו, ביקשת הלוואה, אתה לא בן אדם אמין, אבל אני יכול לקנות את כל הבנק שלכם, בצ'ק אחד, לא מעניין אותנו, אתה לא בן אדם אמין, אין לך שם טוב, לא נותנים לך הלוואה, והוא, אבל ההוא מה, הוא פועל שלי, הוא מנקה את השירותים שלי בבית, איך אתם נותנים לו הלוואה? הוא עד היום שילם הכל בזמן. ככה זה עובד? כל העולם הזה הוא ככה. שואלים אותך על מישהו, כדאי לתת לו הלוואה? אתה הרי לא יודע מה מצבו הכלכלי, לפי מה אתה עונה? אם הוא אדם ישר או לא? אתה לא יכול לדעת, אולי הוא בחובות סוף העולם. האדם הזה תמיד שילם לי בזמן. יופי, אז אני נותן לו. האדם הזה לא שילם בזמן. לא שילם בזמן, פעם אחת. לא שילם, לא נותן לו. אומרים לך חז"ל, דעת קנית, מה חסרת? אם כל מה שאתה לומד, אתה מיישם למעשים. אמרו לך סיגריות הורג, הרגת את עצמך, נגמלת. אמרו לך סמים הורג, לא נגעת. אמרו לך זה וזה וזה, זה יערוס לך את הניסויים. אתה ידעת שהם צודקים, אבל בכל זאת עשית, אז נהרס לך הניסויים. אז עכשיו אתה רואה שאם היה לך דעת, היית כבר יודע להקדים תרופה למכה. ומה זה אדם שאין בו דעת? אדם שאין בו דעת זה אדם שהוא לומד, לומד, מודה, הכל אמת, כבוד הרב, הכל אמת. 20 שנה הוא כבר שומע את האמת, ונשאר בדיוק אותו פלגמט, שום דבר לא משתנה אצלו. 20 שנה אחרי, נו מה, כמה פעמים תשמע את האמת? מה איתך? אתה צודק, כבוד הרב, לא קל, קשה, לא קל. החבר'ה אמרו לי, התחרפנת, מה זה? והוא מבין בראש, החבר'ה האלה יעמדו ביום הדין לסנגר עליך, אתה יודע כמה צרות הם יהיה להם משל עצמם? מי בכלל יזכור אותם? מה בכלל אכפת לך, מה חושבים עליך כל מיני ארכי פרחי ברחוב? מי הם בכלל? מי בכלל זוכר מי הם? בעוד 10 שנים אתה בכלל תזכור מי אח שלך, מי אבא שלך, מי דוד שלך, מי בן דוד שלך? מי בכלל יהיה לו ראש בשביל הדברים האלה? איך שבן אדם עולה לשמיים, הנשמה שלו עולה לשמיים, מתחיל יום הדין. כתוב בספרים הקדושים, יש פסוקים בכל התנ"ך, שכל פסוק מתחיל באות אחת ונגמר באות אחת.
למשל, אם השם שלך יוסף, יש פסוק בתנך שמתחיל ביוד ונגמר בפי סופית. השם יגמור בעדי, השם חסדך לעולם, מעשה ידיך אל תרף. השם זה יוד, יוד, ה' ו' ה', נכון? מתחיל ביוד, אל תרף, נגמר בפי. שם יוסף זה הפסוק שלו. כל שם שיש בתנך, יש לו פסוק שמתחיל באות הראשונה ונגמר. מה צריכים את זה עכשיו? בסוף התפילה יש סגולה להגיד איזה פסוק על השם שלך, שמתחיל ונגמר לפי האותיות של השם שלך. למה? שאדם יגיע ליום הדין, הוא מקבל כזה אימה ופחד נורא, איך שהוא מבין שעכשיו התחיל המשפט שלו בשמיים, שואלים אותו שאלה ראשונה, מה שמך יהודי? מרוב פחד הוא לא יכול לזכור אפילו את השם שלו. כדי שיוכל לענות מה השם שלו, הוא צריך להגיד את הפסוק הזה יום יום, שזה יבטח אותו כשהוא מגיע למשפט, איך שהוא ישמע מה שמך, הוא לא יתחיל מהפחד לקפוא, הוא יוכל להגיד מה השם שלו. תראו לכם מה זה אימת הדין. כתוב, האחים של יוסף הצדיק, אחרי שזרקו אותו לבור, הוא הגיע למצרים, והם באו עכשיו למצרים לקנות אוכל, היה רעב בעולם. פתאום הגיעו לארמון, ואומרים להם, חכו, שר האוצר תכף ייפגש איתכם, והוא דיבר איתם, הם לא ידעו שזה אח שלהם, למה? כשהוא זרקו אותו הוא היה ילד, לא היה לו זקן. שם נהיה לו זקן, אז עוד לא היה ג'ילט. אז היה לו זקן, כבר נהיה בן 30 אז. הוא היה בן 16 וחצי, שזרקו אותו, לא היה לו, היה לו אולי כמה חוטים פה בצד, עכשיו נהיה לו זקן רציני. אז הם לא זיהו מי, וגם ככה היה לו מין כזה תרבוש של מלך וכולי ובגדים, לא הבינו שזה אח שלהם. פתאום שהוא אמר להם, אני יוסף, הם קיבלו את השוק של החיים שלהם. מה כתוב בתורה? לא יכלו לענות לו כי נבהלו מפניו. אז חזל אומרים, הם לא יכלו לדבר, לא יצאה להם מילה מהפה. הם קיבלו שוק כזה, ועוד לא עכשיו, לא באו לשפוט אותם על כל החיים שלהם. זה היה רק על טעות אחת שהם עשו. ומרוב שהם פתאום הטעות התפוצצה להם בפנים, הם היו בטוחים שהוא רשע, מוציא את דיבתם רעה, הגיע לו מה שעשינו לו, ישבו לאכול כתוב. אחרי שמכרו אותו לערבים, פתחו שולחן. בן אדם עכשיו זרק את אחיו, מכר אותו לכל מיני גויים, לא יודע מאיפה, קיבל עליו מחיר של זוג נעליים. כמה עולה היום נעליים? 200 שקלים. מכרת את אחיך ב-200 שקלים לאחמד, מוחמד ומוסטפה. לקחו אותו עכשיו לבית לחם. לך עכשיו תמצא אותו שם. זה לא כמו היום, אתה מחפש אותו בגוגל או במשרד הפנים. הלך, לא תראה את האח שלך לעולם. פתחו שולחן וישבו לאכול, כתוב. ככה הם היו כל כך בטוחים שהוא רשע, עשינו הכל בדין. אחרי כל כך הרבה שנים, שם היו בטוחים מי יודע בכלל איפה הוא, פתאום התפוצץ להם הכל השקר בפנים. לא יכלו לדבר, כי נבהלו מפניו. אז אדם עכשיו כמונו, מגיע לבית דין של מעלה. אדם חילוני, לא מאמין בהשם. איך אמר לי אמנון לוי השבוע, מהטלוויזיה, אני אתאיסט. שומעים? הוא לא היחיד, יש פה אולי מיליון כאלה פה בארץ. אני אתאיסט, אל בלבל לי את המוח על הדת שלכם אתם. בקיצור, האתאיסט הגדול המפורסם שמשוויץ בזה, זה יש משפט חילוני גאוני. צוחק, מי שצוחק אחרון. בקרב אגרוף זה לא משנה עכשיו מי למעלה, מי למטה. משנה בסוף מי נפל ונשאר למטה. זה, וויליאמס הכניס אגרוף לג'קסון, ג'קסון החזיר לו שני אגרופים, וויליאמס נתן לו עוד שלישייה, הוא נתן לו עשירייה, בסוף אחד נפל והשני ניצח. בעוד שנה שיתארו את האלוף שזכה בכתר, יש מישהו בעולם שאי פעם יזכור מי נתן למי יותר אגרופים בכלל? יש מישהו שיזכור ששנייה לפני הוא כמעט נפל ומת, ובשנייה האחרונה הוא שלף אגרוף והפיל אותו רגע לפני שהוא הפסיד? מי יזכור את זה? מישהו יזכור שזרקת בשנייה האחרונה והכדור קפץ 5 פעמים על הטבעת, ובאלפית המילימטר הוא בסוף יצא או נכנס, ועל זה כל העונה, או שהלכה לטוב או שהלכה לרע, מי יזכור את זה?
בעוד 5 שנים, קבוצה זאת וזאת, שחקן זה, וזה מה שזוכים. עכשיו, האדם הגיע לשמיים, פתאום הוא מת, קיבל התקף לב. הגופה נפלה על הרצפה, פתאום הנשמה נשלפה מהגוף. זה השלב הראשון. איך שהאדם מתחשמל, תאונת דרכים, התקף לב, ההלם הוא אדיר. פתאום בן אדם מסתכל, הוא רואה את הגופה שלו על הרצפה, ואם יש אנשים, זה עוד יותר מלחיץ. נגיד אשתו, ילדים שלו, הם באים לגופה, אבא, אבא. הוא שומע הכל, והוא עף בחדר כמו עלה, ככה באוויר. הנשמה שלו, אין בחומר. זה אנרגיה אלוקית, אנרגיה רוחנית. הוא עף ככה בחדר, הוא מסתכל על כל החדר, רואה את הבניין, רואה את החדרים, רואה הכל. רואה את כל האנשים בוכים, רואה את אשתו צורחת. רואה את הבן שלו מטלפן לאמבולנס, רואה את האמבולנס מגיע עם המכות חשמל, הכל הוא רואה. ונותנים לו, הוא רואה את הגופה שלו קופצת ככה באוויר מהמכות חשמל. הוא לא מרגיש כלום. הוא מנותק ממערכת העצבים. יש לי סרט שלם על זה, חיים אחר המוות. מי שלא רואה את הסרט הזה, לא ראה סרט מימיו. אחרי שאתה רואה אותו, החיים שלך לעולם לא יהיו אותו דבר. ברגע אחד נפל לך הסימון על כל החיים. הוא מקבל את המכות חשמל, מקבל, מקבל, מקבל. עכשיו לפעמים המכות חשמל מהירות את המת. אז מה קורה? הנשמה נשאבת בשנייה, חזרה לתוך הנחיריים, הוא פותח את העיניים, הוא מסתכל עכשיו, והוא רואה את הכל, אבל עכשיו הוא בתוך הגוף. זו אותה נשמה. רק היא חזרה להתחבר בתוך הגוף, במוח, מערכת העצבים. ואז יש לו כמה דקות טראומה, הוא בקושי מדבר, הוא בהלם, יצאתי מהגוף. לפעמים, על פי עולם המדע, אם אדם יצא מן הגוף ליותר מ6 דקות, גם אם הוא יחזור לגוף, זה מה שנקרא מוות קליני, גם אם הוא יחזור לגוף, הוא אמור לחזור לגוף עם נזק מוחי לצמיתות, לכל החיים. אבל יש היום הרבה ניסים בעולם, אנשים שנפטרו ליותר מ6 דקות, חוזרים לעולם, והכל כרגיל. רק מה, הגופה התקררה, כיסו אותו כבר בסדין, יש כאלה הכניסו אותם כבר למקרר, כיסו אותם 40 דקות כבר הוא במקרר, הוא פותח את העיניים, הוא מזיז את הסדין, דופק על הדלת, פותחים, מה זה, איך אתה חי? רופא קבע את מותך, לפני 30 שעה, לא היה לך דופק, לא נשימה, לא גלי מוח, טמפרטורת הגוף שלך כבר ירדה ב2-3 מעלות, לא היה לך תחושות, צבטנו אותך, שום דבר לא הרגשת, יותר מ6 דקות, איך פתאום קמת עכשיו? זה קורה בכל העולם, בכל התרבויות, בכל הדתות. ואז בן אדם, לפעמים המכות חשמל, מחזירות אותו חזרה לחיים, והוא ממשיך לחיות עוד כמה שנים. לפעמים מכות, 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 לא חוזר לגוף. ואז מה קורה לנשמה? היא מתחילה לאט לאט להתרומם, עוד, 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 יוצאת מהתקרה, יוצאת מהגג של הבניין, פתאום היא מתחילה לטוס לשמיים, יש קול של שריקה נוראית, פתאום הבן אדם מוצא את עצמו בבית דין של מעלה. עולם הבא, הגמרא אומרת, הזוהר אין בו קצוות, אין בו אוהל, אין לו גג, אין לו קירות, הכל לבן, הכל שם רוחני, אין חומר. הבן אדם פתאום מוצא את עצמו בבית דין של מעלה, הוא רואה אור אדיר, הוא נכנס במנהרה בהתחלה, הוא עף בתוך מנהרה עם עיגולים כאלו, הוא עף באמצע, והוא מתחיל לראות כל מיני אנשים שהוא הכיר מהחיים, קרובים שלו, הורים, שכנים, חברים, דודים, שכבר נפטרו מן העולם, עפים מסביבו, רואה את אבא שלו, רואה את סבא שלו, רואה, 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 ואז הוא מוצא את עצמו בבית דין של מעלה, ומתחיל המשפט. כמה זמן המשפט? שנה משפט. זו הסיבה שאומרים ביהדות קדיש על הנפטרים למשך שנה. כי הם עכשיו עומדים בין חיים ומוות, לא בעולם הזה, פה הם כבר מתו. חיים ומוות רוחניים נצחים. או שחס וחלילה יגלגלו אותו חזרה באיזה כלב או בבעל חיים, או שיגלגלו אותו בדומם, או שיגלגלו אותו בצומח, או שיגלגלו אותו בגוף של ילד אוטיסט או דאון סינדרום, או שיגלגלו אותו בגוף של בן אדם, הכל להתחיל מחדש, או שיגלגלו אותו, לא עלינו, בכף הקלע, ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע.
שמקום כזה זה גיהנום ופיקניק לידו. או שיגלגלו אותו בשבעה מדורי גיהנום, מדור ראשון, שני, שלישי, עד השביעי, כל מדור לפי גודל העבירות. בקיצור, שהוא רואה עכשיו מה הוא עומד לקבל, באים כל המעשים הרעים שהוא עשה, עוברים אחד אחד מהיום שהוא נהיה בר מצווה, מהיום שהיא נהייתה בת מצווה, מראים לך את כל הגנבות שלך, את כל הרכילות, את כל הכפיות טובה שלך, כל מי שעזר לך, איך תקעת לו סכין בגב, כל שבת שחיללת, כל פעם שאכלת בלי ברכה, כל פעם שאכלת לא כשר, כל פעם שנאפת, כל פעם שהתכתבת דברים שאסורים להתכתב עם נשים, כל מיני תמונות של תועבה שראית, כל דבר ודבר זה מצטבר למיליארדים. הבן אדם מקבל חושך בעיניים, אומרים לו זה, וזה הכל במידת הדין, הדין בשמיים הוא נוראי. והבן אדם אומר עכשיו, יואו, אני בכלל חשבתי אני אתאיסט גיבור, בוא תראה מה הולך לקרות לי עכשיו. צחקתי על הרב שדיבר איתי, נתנו לי דיסקים, זרקתי לפח. באותה שנייה הוא יבין את כל גודל החורבן של החיים שלו. נתנו לך דיסק, התחננו אליך, שף תראה, אל תהיה גיבור גדול. תאמין לי שהרבה גדולים הרבה יותר ממך ראו את הדיסק הזה וחזרו בתשובה. אז מי אתה בכלל? מה אתה חושב שאתה הבוס של העולם, האיש הכי חכם בעולם? אנשים הרבה יותר חכמים ממך. יש דיסק שלם של מדענים במכון ויצמן, בנאסה, כל מיני יהודים, אמריקאים וישראלים. חלק מהם זכו בפרס נובל. חלק מהם מצאו תגליות ששינו את כדור הארץ. דיסק שלם של מדענים שחזרו בתשובה בזכות המדע. אומרים, אני במדע ראיתי את השם. יש אחד בניו יורק, אני זכיתי לעשות איתו כמה סמינרים, פרופסור אריה רובינשטיין, קוראים לו. ישראלי, לשעבר, הרבה שנים באמריקה. מנהל מכון איינשטיין בברונקס, בניו יורק. הוא הבן אדם שהמציא את המילה איידס. הוא קרא לחיידק במחלה איידס. אחד הרופאים הכי גדולים בעולם, בזמנו היה נפגש עם נשיא ארצות הברית וכו'. הוא היה גם אתאיסט, דוקטור גדול, מומחה למחלות בדם. אני חושב שזה היה בשנת 81 שהאיידס התגלה, ופתאום הוא רואה, עד היום כל חיידק בדם, כל חיידק שהיה בדם, התקפנו אותו. למשל, החיידק נקרא A, התקפנו אותו בנוקדן מינוס A, לאט לאט, יש מלחמה בין החיידקים הטובים לרעים, ומנצחים את החיידק. כל החיידקים, אתה מתקיף אותם, הם בסוף מפסידים, והבן אדם מתרפא. פתאום הוא רואה, החיידק הזה של האיידס, הוא חיידק שונה מאחרים. איך שאתה מתחיל להתקיף אותו, הוא משתנה, מוטציה. הוא היה עד עכשיו A, התחלת להתקיף אותו במינוס A, הוא מתחלף ל-B. אתה מתחיל להתקיף אותו במינוס B, הוא מתחלף ל-C. אתה מתקיף אותו במינוס C, הוא מתחלף ל-D. כל רגע הוא מחליף צורה. מה זה פה? הגנב בעל חמשת הפרצופים. אז הוא כבר אמר לי אז בסמינר לפני, אני לא יודע, 18 שנה, אומר לי, לאיידס אף פעם לא תימצא תרופה. אמרתי לו, למה? אנחנו אפילו לא מנסים למצוא תרופה. אנחנו רק מנסים למצוא חיסון. שמי שיקבל את זה, זה לא ייכנס לו לגוף. מי שכבר נכנס, יתגדל להתקדש מרבה. זה רק עניין של זמן. מה כן? אפשר למצוא כל מיני דברים שמחזקים את המערכת החיסונית כדי להתמודד איתו. אבל ברגע שהוא נכנס, הוא בפנים, נגמר הסיפור. ולא רק זה, אומר לי, כל חיידק שאתה מתקיף אותו, אתה מנצח אותו. רק החיידק הזה, הווירוס הזה, הוא נכנס בתוך הגרעין. יש קרומוזון, הוא נכנס מתחת לקליפה. זאת אומרת, כדי להרוג אותו, צריך להרוג את הקרומוזונים הטובים בגוף. אז גם ממילא תמות. גם אם תהרוג אותו, גם אם תמצא איך להרוג אותו, איך שלא יהיה תמות בסוף. ומפה נפתחו לו העיניים שיש לעולם בורא. למה? אז באותם ימים היו מקבלים את זה רק ההומוסקסואלים. זה עוד לא היה כל כך נפוץ בעולם. פתאום הוא רואה אחד אחרי השני מהם באים עם המחלה הזאת. והוא קצת ידע על דעת, ידע שזו עבירה חמורה להיות ככה. זה נגד חוקי האל, נגד חוקי הטבע. והוא התחיל לקשר. והוא התחיל ללכת, הלך לאיזה קט בגרמניה, והלך, הוא סיפר לי סיפור שלם, הוא ניסה פה וניסה שם ובדק.
עד שבסוף הושיבו אותו עם איזה רב אחד, שלושה ימים ויכוחים. והוא ראה, אין מה לענות. וזה לא בן אדם פשוט, זה דוקטור ענק, גאון, בן אדם גאון. חזר בתשובה, עבר לגור לידי במונסי, שלושה, אז היו לו שבעה ילדים כבר. והוא בא לבית חולים עם כיפה, דוקטור אחד הגדולים בעולם, בלי שום בעיה, ויש כמו מאות מדענים, ראיתי דיסק של מדענים, מדענים ענקיים פה בארץ, שמשנים את כל פני כדור הארץ, חרדים גמורים, מתמטיקאים גדולים, מהנדסים גדולים שמרוויחים 700 אלף שקלים בחודש פה בארץ. כמה כאלה אתם מכירים? עם כיפה על הראש, באים לבית הכנסת, מניחים תפילין. מה יש? לא הבנתי. יש איזה מדען בעולם שמתקרב לקרסוליים של הרמב״ם? מה, הרמב״ם היה חרדי? מה יש? יש בושה בזה? אני לא הבנתי. מה הסתירה בזה? יש היום אנשים חילונים חושבים, מי שנהיה דתי מסכן, הוא ככה second class citizen. הוא כבר, אתה יודע, ליגה בית. הפוך. איפה אתה חי? תביא את הדוקטור הכי גדול שאתה מכיר פה בארץ, חילוני. תביא אותו אליי רבע שעה לשיעור גמרא, הוא מתמוטט, מתעלף על המקום מעייפות, המוח שלו מעלה השן. תביא את הפרופסור הכי גדול, אני מוכן, הנה, זה מוקלט. מי שאתה רוצה, תביא מדענים, תביא שופט בית משפט, תביא פוליטי, מי שאתה רוצה תביא. שיעור רבע שעה גמרא, הוא רואה את כל המהלכים, לזכור מי נגד מי, מי ככה, כל הדעות, איך זה מסתדר, כל הסתירות. אחרי כמה דקות, אני לא תופס ראש. מתחיל להירדם. המוח שלו חלוד, ילדים בישיבה, ילדים בכיתה ו' יעשו ממנו סביבון. ובסוף הוא חושב, החרדים הם פרימיטיביים. איפה אתה חי? ילד חרדי הכי עלוב, בישיבה הכי גרועה בארץ, שם אותך פי 100 יותר ב-IQ שלו. מי אתה בכלל שאתה כל כך משוויץ, שאתה איזה פרופסור או איזה דוקטור? אני באו אליי האנשים ללמוד אצלי בשיעור. אמרו לי, אתה יודע מה? בחיים שלי לא חלמתי שיש כזה דבר קשה כמו הגמרא. אני חשבתי, אני למדתי רפואה, למדתי זה, תואר ראשון, תואר שני, כל מיני כאלה. פעם הייתה לי זה אחת, תואר ראשון, תואר שני, משכילה, עובדת בנדלן בניו יורק. אז יום אחד נתתי שם שיעור הוכחות שהתורה היא מן השמיים. עכשיו היא לא טיפשה. היא מסתכלת והיא מתחילה להבין. היא אומרת, רגע, יש פה דברים, אדם באמת לא יכול היה לדעת את זה. עוד הוכחה, עוד הוכחה, עוד הוכחה, אין לה כבר מה להגיד. בסוף אומרים לה, אנחנו עושים שבתון לכל אנשי המשרד. שיבואו אליי כולם לשבת. המון המון סוכנים. את באה? מה, זה מקום של דתיים וזה? מה, לשמור שבת? כן, אבל מה, כולנו ביחד, בואי. לא יודעת, וזה, לא, יהיה כיף. שולחן, אוכל, חברים, דברי תורה, מה יש? תנסי פעם אחת. התלבטה, הסכימה לבוא. היא מגיעה עם כל החבר'ה, שולחן ארוך, מלא באנשים. אני יושב בראש השולחן, והיא בצד השני, בראש השולחן. מדברים, כבר שלוש שעות לתוך הלילה, יום שישי בלילה, שולחן שבת. פתאום עשיתי את טעות חיי. מה הטעות חיי? הזכרתי איזה דבר תורה בשם הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. אמרתי, זה משהו בשם הרב עובדיה, היא שמעה הרב עובדיה יוסף, העיניים שלה יצאו כמו רדאר. מה? ככה עשתה, מה? זה הגיבור שלך? אני הבנתי שעכשיו הסתבכתי, היא מושפעת מהתקשורת וזה. אז אני אמרתי לה, מה הבעיה? מה, אני חשבתי שאתה משכיל, אתה מביא הוכחות מהמדע, אמרתי סוף סוף איזה דתי נורמלי. מה, גם אתה בקבוצה שלו? מה, אתה מעריץ שלו? מה? עכשיו אני, איך אני אצא מהטעות הזאת? איך השם נתן לי רעיון מבריק. אמרתי לה, תגידי, אני שואל אותך שאלה. מי החילוני הכי חכם בעינייך שאת מעריצה הכי גדולה שלו? מה אמרה לי? הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים ושופט בבית המשפט העליון. הרווארד, התחילה לדקלם לי את כל התוארים שלו. אמרתי, מצוין. אמרתי לה, תגידי לי, אם אני עכשיו אבוא לפרופסור ברק,
אני אשאל אותו כמה שאלות, נגיד שאלה בענייני שכנים, שכנים יש להם חומה, החומה נפלה, הם רבים, מי צריך תקן, מי השם, דין בין שני שכנים, דיני ממונות. נגיד שעכשיו הוא ייתן לי תשובה מי צודק, מי צריך שלם למי, והוא פסק פסק הלכה. אם אני אשאל אותו, אתה יכול להגיד לי את כל השתלשלות ההלכה הזאת באלף שנה האחרונות בכל העולם, בכל הבתי משפט, על ידי כל השופטים שהיו, בעל פה הכל. הוא יכול להגיד לי? היא אומרת לי, מה פתאום? הוא לא אמור לדעת את הכל. בשביל זה יש ארכיון. יש ספרים, ארכיון, היום כבר זה הכל ממוחשב. אמרתי לה, בואי, בואי. היא באה, אני מראה לה את הספרים על המדף, כל הספרים, אני אומר לה, תשלפי אחד, איזה שאת רוצה. שלפה אחד, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. תפתחי. פתחה. אמרתי לה, את יודעת מה זה הספר הזה? זה לפני 40-50 שנה, שהרב עובדיה יוסף היה איש צעיר, הוא היה מדבר ברשת ב' או רשת א', לא היה בכלל רדיו פה בכלל, היה רדיו פרימיטיבי אז, אתכם לא נולדתם עדיין אז. והוא היה יושב בימי שישי באולפן, ואנשים מכל הארץ היו מטלפנים, שואלים את השאלות הכי קשות שיש ביהדות, הכי קשות, בענייני הלכה, דברים סובכים, חיים ומוות, ירושות, מה שאתה רק רוצה. בשידור ישיר, והיה תוכנית הוקלטה במשך שנים, והקליטו את כל התוכניות, והשדרן, כל כמה דקות היה אומר, רבותה, אנחנו פה בשידור ישיר, ברשת כך וכך, כל מי שיש לו כל שאלה מוזמן להתקשר, ואני רק רוצה שתדעו, הרב פה באולפן, אין לרב ספרים, ואנחנו לא יודעים מהם השאלות. כולם מוזמנים להתקשר ולשאול את השאלות. אמרתי לה, בואי עכשיו תראי, פתחת, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? מה השאלה? מה זה מצרים? מה זה יפן? אלא בתורה כתוב, אחרי יציאת מצרים, לא תשוב עוד לראותם לעולם. ככה כתוב. מה הכוונה? שהשם הוציא אותנו ממצרים והציל אותנו מפרעו. וזה שהוא כתב שאנחנו כבר לא נראה אותם לעולם, מה הוא התכוון? שלא נראה דווקא את פרעו, אלה שרדפו אחרינו, אבל את הדורות הבאים כן אפשר לראות? או שהוא התכוון שבכלל אסור לנו לעולם לחזור לאדמת מצרים? אולי הוא התכוון שאסור לנו לחזור לגור במצרים, אבל סתם לביקור אולי כן מותר. אולי הוא התכוון מצרים כל עוד זה העם של פרעה, אבל היום זה כבר לא העם של פרעה, היום זה ערבים, ישמעאלים. הישמעאלים כבשו את מצרים, אז אולי זה לא נוגע. בקיצור, יש פה הרבה ספקות. מה באמת התורה התכוונה? זו שאלה מסובכת. למה, מי שאל את השאלה הזאת? עיתונאי שרצה ללכת לרעיין את סדאט. לנסוע, אז היה הסכם שלום כביכול, ורצה לנסוע למצרים, לצלם, לרעיין, והוא היה דתי, והוא רצה לדעת אם מותר לו בתור אדם דתי ללכת למצרים. זו הייתה השאלה. אמרתי לה, את רוצה לראות את התשובה? בואי תראי את התשובה. כל פעם שאת רואה סוגריים, הוא ציטט מקור מספר אחר. רמב״ם, רמח"ל, שולחן ערוך, הרב ההוא, הרב הזה לפני 800 שנה, לפני 1,000 שנה. את מוכנה? תתחיל לספור יחד איתי. התחלנו, אנחנו רק סופרים את הסוגריים. 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, הגענו ל-50. התחלתי לדפדף, כבר 50 מקורות הוא ציטט בעל פה. אמרתי לה, חכי, יש עוד 10 עמודים. נגיע ל-150 מקורות. וזה מהראש, וזה רק שאלה מתוך אלפים ששאלו בשידור ישיר בלי הכנה. אנחנו, היה לקח לנו 10 שנים ללמוד את הסוגיה הזאת עם כל המקורות, הכל ביחד. נזכור הכל בעל פה. רק על שאלה אחת מתוך אלפים. עכשיו בואי תראי כמה ספרים מלאים, בואי תראי כמה מקורות, כל דף, כל שורה, וגם על הדרך הוא מספר את קורות חייו של הרב ההוא, שברח מבגדד ונסע לאיטליה ולא הייתה שם גמרא, והוא כתב את כל הגמרא מהזיכרון. אלפי דפים, והוא מספר את הכל, ובסוף הקליטו את הכל, פרסמו את זה בספרים, איך זה נקרא? יחווה דעת. האם מסתכלת עליי? היא לא יודע אם היא נהייתה צהובה או סגולה, ככה, ככה היא אמרה, תראו מה זה בורות. ככה, אני כל כך מתביישת, שני שנייה, צחקה עליו, זה הגיבור שלך, חשבתי שאתה משכיל.
פתאום היא ראתה מי זה, היא לא הבינה מי זה, תבינו איך שטפו לה את המוח פה בארץ, בתקשורת. איך שהיא הבינה במי מדובר, היא עשתה ככה. אני כל כך מתביישת. וואו, אז למה מדברים נגדו בתקשורת כל כך, ופה וככה וזה? אמרתי לה, כי העולם הזה זה עולם השקר, מה את מצפה? הבחורה הזאת חזרה בתשובה, מה זה תשובה? אני איתה מזכירה של רב. יום אחד אני נוסע לקניות לשבת, מקום ענק, זה נקרא קוסקו, גודל של איזה שני מגרשי כדורגל, חנייה ענקית, אלפי מכוניות. פתאום אני רואה אותה עם איזה חמישה, שישה ילדים, כיפות, פאות, ככה יוצאת מהאוטו עם העגלה, ואני יושב באוטו ואני אומר, הרב עובדיה, תראה, אתה החזרת את המשפחה הזאת בתשובה, ואתה אפילו לא מכיר אותם. תראה, אתה בשמיים תגיע, יראו לך את השישייה האלה, לומדים כל היום תורה, צדיקים, יגידו, זה אלה ילדים שלך, מה לי ולהם? אף פעם לא ראיתי את הילדים האלה, בכלל הם היו באמריקה. אלא מה? ככה זה העולם. כל העולם הזה זה שקר ובורות גדולה. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. קח עכשיו את כל החילונים פה בארץ, תביא לי אותם אחד אחד. מי הקטן ביותר עד הגדול והמצליח ביותר. אני מוכן להתחייב לעיני המצלמות. כל חילוני שתביא לי, תשים אותי ליד שלושה שופטים בבית משפט של האג, גויים, שלא תגיד משוחדים, לא משוחדים, שיהיה לי איתם אימות. כל חילוני שתביא. כמה זמן אתם חושבים ייקח האימות? מקסימום 20 דקות. הוא יברח עם הזנב בין הרגליים. לא בגלל שהוא בן אדם מטומטם. אמרתי לכם, במתמטיקה הוא שם אותי בכיס הקטן. במחשבים, בכיס השני. ספורט יודע פי אלף יותר טוב. פוליטיקה מכיר את כל ההיסטוריה. אזרחות מומחה. עורך דין אלוף העולם. דוקטור מספר אחד בעולם. בכל התחומים אני אפסיד לו. נגיע ליהדות, תוך כמה דקות הוא יברח ויתחבא לכל החיים מהבושות. למה? כי אף חילוני פה בארץ בחיים שלו לא למד עשירית האחוז של התורה ולא יודע אפילו עשירית אחוז של יהדות. ויש כאלה, לא כולם, שנועמים נאומים נגד התורה ונגד בורא עולם ונגד הרבנים 50 שנה רצוף בכל מקום ומקום, נגד הדת, שנאה, נגד הדתיים, נגד הרבנים, נגד, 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 נגד. ובסוף תשאל את אותו חילוני שהוא אנטי, או שקורא לעצמו אתאיסט, תגיד בבקשה, כמה פעמים בחיים שלך קראת את התורה מההתחלה עד הסוף, רק להבין את הפירוש המילולי. עזוב עכשיו את כל הסודות, קודים, גימטריות, תורה שבעל פה, מאמרי חזל, קבלה, עזוב! לא מדברים על זה בכלל. זה בעוד 50 שנה נדבר. אני מדבר איתך גיל 5. ילד שלי, הכנסתי אותו, זה נקרא pre-1A. גן. יש גנון, יש גן, יש כיתה א'. גיל 5 זה שנה לפני כיתה א'. כך ילד חרדי בן 5, כל מה שהוא יודע, אין פה חילוני אחד בארץ שיודע אחוז ממנו יהדות. ואני לא מגזים, ולא באתי חלילה להשפיל אף חילוני. להפך, אני בא לדבר עם חילונים, לעורר אותם מהחלום שהם חיים בתוכו. כי מחר שהם יתעוררו, יכול להיות שהם מאוחר מדי בשבילם. זה כל העניין פה. תראו, אני אומר לכם דבר אחד. אם בתורה היה כתוב, יהודי יקר, נתתי לך עכשיו את התורה בהר סיני לעיני מיליוני עדים, כל העולם ראה שנתתי לכם את התורה, עם ישראל. כל הדורות ידעו מה זה תורה, כולם היו דתיים עד לפני 200 שנה. פתאום החליטו לפרוק עול, להילחם ביהדות. טוב, מי שמוצא חן בעיניו התורה והמצוות, בבקשה תשמור. ואני אתן לך בעולם הבא את שכרך כמו שהבטחתי. מי שלא מוצא חן בעיניו, אין שום בעיה. אני לא נפגע. אני עדיין אוהב אותך. רק מה, יום אחד תמות, תהפך לחול, כמו שחשבת. כבוד הרב, נו מה, עוד שאני אמות, אני יכול, אז מה אכפת לי עכשיו? לא שמרתי, כן? אני אהפך לחול ונגמר. אם באמת התורה הייתה אומרת כזה דבר, אתם חושבים שהייתי פה הערב
מה, אין לי מה לעשות בחיים, לרוץ ממדינה למדינה, מעיר לעיר? מה אני צריך את כל זה? סתם כאב ראש, מה? חי בכיף עם המשפחה, בבית, עם החבר'ה, בישיבה, נהנה, עושה ביזנס. מה אני צריך יותר מזה? מה צריך לרוץ, להתחנן לאנשים, לקבל ביזיונות, מלחמות, ויכוחים, עיתונות חילונית, אנטי, ממציאה כל שני וחמישי שקר חדש? מה צריך את כל זה? לא צריך את זה, סתם. זה לוקח לך את כל הזמן הפרטי שלך בחיים. אלא למה אני עושה את זה, ולמה הדרשנים אחרים עושים את זה? בגלל שזה פיקוח נפש. גם רופא שעכשיו טס במטוס לברזיל לחופשה, יש לו טיסה ארוכה, מתיישב בביזנס קלאס, אומר, אפשר לנוח. פתאום שומע בקריזה, יש כאן רופא במטוס, מישהו כי חטף את כיף לב. שורה 30, 30 A, מהר, אם יש כאן רופא, נא לבוא. הוא מסכן כבר רצה להירדם, עם הוויסקי הגישו לו בביזנס קלאס, כבר הכין את הסרט שלו, עכשיו הוא צריך ללכת, הוא ברח מהעבודה, הלך לחופשה, נפל עליו תיק עכשיו. מה הוא יעשה? יגיד, עזוב, אני לא אגיד שאני רופא. מה אכפת לי? אין כזה דבר. מי שלא יהודי, ערבי, שוודי, אמריקאי, לא משנה מי, אתה רופא, אתה במטוס, לא בא לך עכשיו לבדוק את מוחמד. מה אכפת לי עכשיו אני? אני באתי לחופשה עכשיו, אני לא בתפקיד. שוטר פה במדינה, עכשיו הוא על אזרחי, פתאום היה פיגוע לו עלינו. משה, רוץ! אנחנו עכשיו הזמננו פיצה, עוד לא הגיעה הפיצה. נגמור, נטפל בבעיה. לא, מה קרה? זורק את הפיצה, זורק את הכסף, רץ, נלחם, מקבל בסוף כדור בכתף גם. למה? אין ברירה, זה מצב חירום. אין מצב יותר חירום ממצבנו פה הלילה, רבותיי. אתם לא מבינים, רק אנשים לא מבינים. זה שאתה לא מבין, זה לא אומר שהמציאות משתנה. אין מצב יותר חירום. יש כאן אנשים בני 40, 50, 60, לא יודע כמה. מי מבטיח לך שתקום בכלל מחר? הזמן הולך ועוזל. מי שנפטר מן העולם מחלל שבת, הלך עליו. התורה אומרת, אות אי בני וביניכם. אות היא ביני וביניכם. שבת זה אות עם בורא עולם. קראתנו איתו ברית בהר סיני לעיני מיליוני עדים. מה אתה חושב, זה פיקניק? זה לך תישן, תנוח מעבודה? גם מי שמלך, שכל החיים שלו יושן במיטה ומשמין, חייב לשמור שבת. זה לא קשור למנוחה פיזית בכלל. בשבת אסור ליצור, כי בורא עולם ברא את העולם בשישה ימים. ביום השביעי הוא לא יצר כלום. הוא אומר לעם ישראל, אתם תהיו כמותי. אני לא יצרתי כלום, גם אתה לא יוצר כלום בשבת. זה יום רוחני, לא מתעסקים בדברים פיזיים. זה יום רוחני, זה יום של מנוחה, יום של שמחה, יום של משפחה, יום של תפילה, יום של לימוד. זה יום רוחני, שבת אותי ביני וביניכם. מה כתוב בהמשך? מחלליה, מי שמתנהג בשבת, כאילו זה יום חול, מות, יומת. גם ימות יותר צעיר ממה שהיה צריך בחיים האלה, גם אם הוא מת גיל 80, היה יכול לחיות עד 87. נפטר גיל 90, היה חי עד 110. עכשיו, משהו מהחיים שלו התקצר, זה א'. אבל זה לא הבעיה כרגע. 70, 80, 90, זה כבר לא כל כך קריטי. מה שבאמת קריטי, זה ההמשך של הפסוק. מות, יומת, יומת לעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני חותך את הנשמה שלו מהעם שלי. הקשר של הנשמה שלו איתי, עכשיו היא נחתכת לעד ולעולמי עולמים, ואין עונש וצער יותר גדול מיהודי, לא משנה חילוני, דתילוני, מה שלא יהיה, שמגיע לבית דין של מעלה, ואומרים לו על הנסיעה המטופשת שלך לחוף הים, או ללכת לאכול במסעדה, או על השיחת טלפון הטיפשית שדיברת עם איזה חבר, או על איזה משחק שראית, לא יודע, איזה ספורט שראית בשבת, על השטויות האלה איבדת כל קשר איתי לנצח נצחים, ועכשיו אתה הולך לשלם את המחיר. בן אדם יערוק את עצמו. לא, אני מתחנן, תנו לי צ'אנס לחזור, אני אהיה 100% שומר שבת, אני מטומטם, למה לא שמעתי לרב, למה ראיתי דיסק, דיברו איתי 10 פעמים, אתם צודקים, תנו לי עוד 6 חודשים צ'אנס. מעוות לא יוכל לתקון. עבר זמנו, בטל קורבנו. שומעים?
אומר לך הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אין פה חוכמות. עכשיו תשמעו, אני יודע מה אתם חושבים. יש כאן אנשים שהם חושבים, אתה מדבר יפה, אתה משכנע, אתה מפעיל עלינו לחץ, אני לא קונה את זה. אתה משכנע את עצמך עכשיו בתת מודע. אל תיתן לו לשכנע את אותך, איציק. איציק פה אומר עכשיו לעצמו, איציק, זהר שלא תיפול בפח של החרדי הזה, זהר. באת לפה, יש פה עוד מעט קצת כל מיני מטעמים, זה, שלא תתפתה, שלא תעיז. אבל יש כאן נקודה שאתם לא חושבים עליה. הוויכוח ביני לביניכם, הוא יכול להיות בשני אופנים. אופן אחד, אנחנו יכולים עכשיו לשבת 70 שנה ולהתווכח, בכל סוגיה בחיים. נישואים, גידול ילדים, ביזנס, יושר, שבת, תפילין, תפילה, דרך ארץ, כיפה, ציצית, צניעות, נידה, מחזור חודשי, מחלות, אמונה, ביטחון בהשם, פרנסה, צבא, חרדים, אין סוף סוגיות. 70 שנה ייקח ללבן את הכל. והדרך השנייה, חצי שעה. זהו. מה הדרך השנייה? כל מה שצריך, רק מי ינצח בשאלה אחת. אמרתי זה לאמנון לוי בטלוויזיה, והוא הסכים איתי 100% בתור אתאיסט. אמרתי לו, תשמע, כל הוויכוח ביני לבינך, אמרתי, הוא יכול להימשך לנצח. אני אשכנע אותך בסוגיה א', אתה תבוא לי עם סוגיה ב' וג', זה לא ייגמר לעולם. הוויכוח ביני לבינך מסתכם בשאלה אחת. אם התורה היא מהשמיים, מבורא עולם, זה שברא את העולם, וניתן להוכיח את זה מדעית, שאדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב את התורה, אני ניצחתי. כל מה שכתוב שם, גם אתה וגם אני, נעשה את זה כמו שני עבדים נאמנים. כי אין לנו פה אמירה בכלל. אותי יצרו, אותך יצרו, נותנים לנו חמצן, נותנים לנו חיים, וקיבלנו ספר הוראות מזה שברא אותנו ומחיה אותנו כל רגע. ואם אי אפשר להוכיח שהתורה היא אמת, והכל סתם אמונה וסיפורי בבא מייסס, אז אתה ניצחת. הכל מגיע, האם ניתן להוכיח שהתורה נכתבה על ידי שבראת העולם או לא. אתה מסכים איתי? אמר כן. אמרתי לו, אז תצפה בסרט שלי, תורה ומדע. אין אחד שצפה בו ונשאר עדיין אתאיסט או לא מאמין. נכון, יש אנשים שראו את הסרט ונשארו חילונים. יש המון, יש אנשים ש... אמרו להם, תעשה כך וכך וכך תמות, והם עשו ומתו. אין מה לעשות, המציאות זה העולם. אבל להכריח אותך לשמוע מצוות, אין לי את הכוח. זה אני מודה, כל אדם והבחירה שלו. אבל להוכיח לך שהתורה היא מבורא עולם, לא רק שיש לי את הכוח, אני עושה את זה בקלי קלות, בעיניים עצומות. לא בגלל שאני דרשן טוב, או משכנע, או חכם גדול. בכלל לא. לא בא מהצד הזה בכלל. בגלל שאני מוכר את המוצר הכי ודאי והכי משכנע שהיה אי פעם בהיסטוריה, שאף אחד בעולם לא יכול לערער עליו. לעולם, אף אחד לא יכול לערער עליו. ושוב אני חוזר למה שאמרתי לכם קודם. אין חילוני אחד בעולם שמכיר את התורה ואת היהדות. אין, תמצאו לי את אותו אחד. אין כזה בן אדם. כל פעם שאמרו לי, יש לי חילוני, הוא היה בישיבה שהיה ילד, הוא אתאיסט, הוא מבין במדע, בוא תתווכח איתו. התחלתי לדבר איתו כמה דקות, ראיתי זה, הנעל יותר חכמה ממנו. איזה שטויות הוא מדבר. ממה נעברה העולם? מהעצים. ממה אנחנו חיים? בזכות העצים. מה זה? כל מיני תשובות נותן. זה בן אדם כזה צריך אשפוז. בן אדם כזה צריך אשפוז. זה לא ייתכן שהוא באמת מאמין לשטויות האלה שהוא מדבר. למשל, יש כאן מישהו שיאמין לסיפור הזה שאני עומד לספר לכם עכשיו? שמעו טוב סיפור, סיפור מעניין. אני בדרך לכאן, הגעתי עם המכונית פה, יצאתי מהמכונית, הלכתי 50 צעדים, נכנסתי פה בשער, בית פרטי, הגעתי לכאן, איך שהגעתי לכאן היה פיצוץ, העץ הזה התחיל לרעוד, נפלו כל מיני חתיכות מהעץ, איזה חתיכה נפלה מהגג, איזה חתיכה אחת השתחררה מהפנס, כולם נפלו פה על השולחן, התחברו כולם, ונהיה המיקרופון הזה עם האור, עם הקליפס, עם הכפתורים, והתיישב לי בדיוק פה על הג'קט.
ועכשיו המצלמה נפלה מן השמיים, נפתחה, המסך הסתובב, וגם אבישי נפל יחד עם המצלמה. ועכשיו הכל התחיל לעבוד. כל החוטים התחברו, העמוד, הרגליים נפתחו, והנה לנו שיעור בנס ציונה. מה אתם אומרים? מי שיאמין לסיפור כזה, האם מותר לתת לו להסתובב חופשי ברחוב, או שחייבים מיד להכניס אותו לאברבנל ולסגור אותו שם עם 20 סורגים? מה אתם אומרים? אז למה נותנים לו להיות שופט בבגץ? תסבירו לי למה. למה נותנים לפלגמט הזה להיות שופט בבגץ? למה נותנים לו תוכנית טלוויזיה בפריים טיים? למה עומדים ברחוב שייתן לך חתימה בזמן שהשכל שלו יותר גרוע משולחן? הרי אם אתה אומר לו על המיקרופון הזה, הוא צוחק עליך. אתה אומר לו, השעון נהיה לבד מפיצוץ, הוא צוחק עליך. כשאתה אומר לו, כל העולם עם מיליארדים של גלקסיות וכולם בתנועה סיבובית, ואף אחד לא פוגע בשני, וחמצן בכל מקום, ומים לכל הזה, והכל הסתדר פה, ומוח של בן אדם, 10 טריליון חיבורים, וכולם התחברו בתוך גוש של בגודל של תפוח עם מים, וכל חוט באובי של אלפית השערה. ו10 טריליון חיבורים זה כל חברות האינטרנט והטלפונים והסולולריים בכל העולם, זה אחוז ממוח של קורדי. מדעש, מעיראק. שומעים? אז המוח, כל המוח, כל המוח פי 100 מכל חברות הטלפונים והתקשורת של כל כדור הארץ. מוח אחד. מוח אחד בגודל של תפוח. ואם אתה חותך חוט אחד, ככה תביא פינצטה, חוט בעובי של אלפית השערה, לא רואים אותו בלי מיקרוסקופ. אחד תחתוך, שטף דם במוח. זה מה שקרה לאריק שרון. חטף משהו, איזה מכה, שטף דם במוח. 8 שנים בקומה. במקרה הטוב קומה, מקרה הרע זה מוות מיידי. שומעים? ולבוא ולהגיד שהמוח הזה נהיה מאבולוציה מקרית, פיצוצים ועוד אחד ועוד ניסיון ועוד ועוד ועוד, ונהיה מוח, ופתאום העיניים הופיעו, והחמצן נכנס, והאף, והאוזניים התחברו, והלב התחיל לעבוד, ופתאום נפתחה למערכת עצבים, וידיים ורגליים וציפורניים, וקיבה ופי הטבעת ויציאה, וויטמינים יודעים לאן ללכת. 100 מיליון מטוסי F-16 עם כל הציוד שבתוכם לא ישבו לאדם אחד טיפה שהולך פה ברחוב. 100 מיליון מטוסי F-16 שכל אחד מהם הולך 50 מיליון דולר מזומן משלמים עליו לאמריקה, לא ישבו לאדם הכי טיפה שאתה רואה ברחוב, חצי אוטיסט, הוא כבר יותר מתוחכם מהם. אתם יודעים כמה מערכות עובדות בכל שנייה בגוף? תזוזה הכי קלה, רק הקיבה שלך, כל דקה מייצרת 500,000 תאים חדשים. כל דקה! אם יוציא רק תא אחד פחות, תוך כמה חודשים יש לך אולקוס, אתה לא יכול לאכול כלום, כל דבר צורב לך בקיבה. תא אחד פחות בדקה, הלך עליך. תא אחד. קרה לכם פעם שרציתם להרים את יד ימין ורגל שמאל בטעות קפצה? לא קורה, נכון? כמה פעמים קרה שרצית לחייג לרובן ופתאום ענה איזה מוחמד אחד? כיף חלק. מי אתה עכשיו? אני מתקשר לרובן. משהו קרה בקווים. קרוס ווייר. תאר לך שאתה נוסע עכשיו בסיבובים של סדום, יש לך תאום, באת לסובב את ההגה ימינה, ומשהו קרה, קצר במוח, הזיז לך את היד במהירות שמאלה, ונפלת לתהום. זה לא קורה. האדם מתנווט, מסובב, הכל עובד. אלפי דברים, מערכות, עובדות, מיליונים של ניסים כל שנייה בגוף, כפול 80 שנה, כפול 7.5 מיליארד אנשים. ועוד 2 מיליארד סוגי בעלי חיים, 2 מיליון, סליחה, 2 מיליון, שמכל אחד יש מיליארדים, וכולם יש להם מוחות וגוף ומערכת עצבים, וכולם קשורים אחד בשני, תמיד בספארי יש קרנף, תמיד יש ציפור על הגב שלו. הציפור רעבה, היא אוכלת את הלכלוך בשומן, בצמיגים של הקרנף. הקרנף אוכל הרבה, הוא משמין.
הציפור אוכלת את הלכלוך, הציפור, תוך כדי שהיא חיה, היא מנקה את הקרנף. כי אין לו יד עכשיו לגרד את הגב, אין לו ליפה. אז מה יעשה? מי ינקה ממנו את כל הלכלוך? כל העולם בנוי כמערכת אדירה. ובסופו של דבר בא שופט בגץ, תגיד, כבוד הרב, אתה באמת מאמין בשטויות האלה? תגידו לאותו שופט בגץ, או לאותו כתב טלוויזיה, שחושב שהוא גאון גדול, תגידו לו, כשהוא נכנס למיני מרקט, תגיד לי, אדוני, אתה רואה את כל הקופסאות שימורים וכל הדברים מסודרים על המדף, לפי צבעים, לפי גר... תגיד לו שהחנות הזאת מנוהלת מעצמה. אין בעל הבית. הוא יגיד לך, מה? מה אתה מבלבל? איזה דבר זה? תראה, הכל פה מסודר. לא, לא, אני אומר לך, החנות הזאת לבד היא מתנהלת. הקופה נפתחת, נסגרת, יש איזה יד, מגיע, אוסף את המזומנים, שולחת אותה, זה עובר דרך, מגיע לכספת, הכל לבד. מה יגיד? משוגע זה, עזוב אותו, מה אתה מבזבז עליו זמן? ואז תגיד לו, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. שאומר לך, חרדי, יש דין ויש דיין, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. כל רגע אתה מוקלט, כל דבר אתה תיתן עליו דין וחשבון. מה אתה חושב, נותנים לך חמצן בחינם? מי בדיוק אתה חושב שאתה? הרי התורה אמרה לך, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור במוות. איך בוחרים במוות? לא שומרים מצוות, מחללים שבת. לא מתים מיד, ודאי, מה השאלה? אם כל אדם שהדליק סיגריה יתפוצץ בשבת, אחרי שניים שלושה כולם יהיו רבנים, מה? מי יעיז להדליק אש בשבת? אם כל בחורה שתלך חצי ערומה ברחוב ייפול עליה עץ. אתם מכירים אחת שתקנה בגדים חשופים? למה אני את כזו רבנית? חברה שלי הלכה עם מיני, נפל עליה עץ. חברה שנייה הלכה עם מיני, נפל עליה בניין. אני הבנתי את המסר. מובן, גם אדם שנותן צדקה, מיד יתאשר. מי לא ייתן צדקה? כל הערבים יעמדו בתור. כבוד הרב, כמה אתה צריך לדיסקים? מה קרה, מוסטפה? נראית צדיק? מה קרה? אני ראיתי, נתתי 1,000, באתי לבנק, נהיה 2,000. נתתי 2,000, מה קרה? נהיה 4,000. כל מה שעשיתי, אני מכפיל. מה אכפת לי אני? אני רואה שזה יופי של ביזנס לתת צדקה. אז אדם שייתן צדקה בגלל שהוא מכפיל מיד את הכסף, מגיע לו על זה שכר? אדם שלא עושה עבירות בגלל שעל המקום הוא נענש, מגיע לו שכר? אלא אומרת התורה לפני שמסיימים, לא צריך, תסתדר בלי זה. מה זה היה? אני מסתדר. אלא אומרת התורה, זה מהפיצוץ. לא, לרגע ניבלתי, פחדתי שזה אשתי. אלא אומרת התורה, שמעו טוב, כי מנסה השם אתכם, אני מנסה אותך כל רגע, לראות האישכם אוהבים את השם עם לב. אני כל רגע ורגע בודק אותך אם אתה אוהב אותי, אם אתה אסיר תודה אלה או שאתה כפוי טובה. אתה חי איתי או שאתה חי נגדי? ומה עוד כתוב? כי מנסה השם אתכם, מה יש לך אתה? כי מנסה השם אתכם, איך זה נהיה עמום פתאום? זה מהרגע שאמרתי קורדי. הוא לא משתף פעולה יותר. לא, לא, עזוב, הרעש הוא יותר גרוע. העלפתי את המיקרופון. כי מנסה השם אתכם, מה כתוב? לראות את תשמור מצוותיי אם לא. מה כתוב בהמשך? להטיבך באחריתך. כי בסוף אני אטיב לך. לא פה בעולם הזה. אל תחפש בעולם הזה אושר וכבוד והצלחה ועזוב אותך משטויות. העולם הזה כערף עין. הופ! ונגמר. השאלה לאן אתה הולך? שאדם נפטר, לפעמים זה רע מאוד, לפעמים זה מצוין. אדם גדול, צדיק, קדוש, צנוע, בעל חסד, בעל יושר, מלא בתורה, שהוא נפטר, הולך למקום הכי טוב שכולנו חולמים להגיע לשם. אנחנו בוכים כי איבדנו דבר גדול, אבל הוא, מה יש לו לפקוד? הוא הלך למקום שהוא חיכה לו כל חייו.
ויש אנשים ביום שהם נפטרים, אוי להם יום הדין, אוי להם יום התוכחה. ויש אנשים לפני שנפטרים סובלים הרבה בחיים, שנה, שנתיים, עשר, מחלות, בעיות, דיכאונות, הפסדי ממון, מפסידים כל מה שיש להם. זה האנשים עם המזל הכי גדול שיש אצל החילונים. למה? אם חילוני נפטר בסביבה טובה עם כסף וילדים ונכדים והולך לו וקנה מה שהוא חלם, עוד וילה ועוד בית ועוד עסק והשאיר לילדים שלו הון, והוא, איך אומרים, מת שבע וטוב לב, אין מסכן יותר גדול ממנו. כי התורה אומרת בסוף פרשת ואתחנן, זה תורה רבותיי, אני לא כתבתי את התורה, אם אני הייתי כותב, נא לשלוח לי תלונות לאימייל שאני אתן לכם, או הצעות ייעול. אבל כיוון שאת התורה כתב זה שברא את העולם ואותי ואותכם, אז אני רק אומר לכם מה הוא כתב, כי אתם עוד לא טרחתם לבדוק. ביום שתבדקו לא תצטרכו אותי, זה כל ההבדל. ומה אומרת לך התורה? אני אל קנה, מלשון קנאי, משלם לרשע. מה זה רשע? אחד שעובר אפילו על איסור אחד מהתורה במזיד. מתגלח בתער, מדליק אש בשבת, אוכל לא כשר, מוכר לאנשים אוכל לא כשר, עושה כל מיני דברים שהתורה אומרת שאסור לעשות. אני אל קנה משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. אני משלם לרשע הזה שלא שומע בקולי, נותן לו על הקצת דברים טובים שהוא עשה בחיים שלו, על המצוות שלו וכו', משלם לו בעולם הזה, כך וילה, כך מכוניות, כך חנויות, כך אישה יפה, כך ילדים בריאים, כך כבוד, כך כל מה שחלמת. ביום שאתה נפטר מתחילים הצרות, עכשיו מתחילים לשלם לך על כל העבירות שעשית בחיים. ומה עם הטוב שעשיתי? ריבונו של עולם, מה אתם רק יורדים עליי? ומה, עשיתי גם טוב, עזרתי להוא, עזרתי למסכן, ויתרתי לזה על החוב, עשיתי שידוך, אני יודע מה, נתרמתי לבית הכנסת פעם בחיים, מה קרה עם כל זה? קיבלת על זה בית, ועל זה אוטו, ועל זה אישה, ועל זה שלושה ילדים, ועל זה בריאות, ועל זה אריכות ימים, על הכל שילמתי לך. ועכשיו מתחיל יום הדין, משלם לרשע אל פניו לעבידו. זה פסוק מפורש בתורה, לא רבנים. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. כך בעולם הזה שהוא כערף עין, גמרתי איתך. נפטרת, אתה בצרות. לעומת זאת, לצדיק, מה כתוב על הצדיקים? הוא משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. מי ששומר את המצוות שלי, והוא נחשב אוהב שלי, לא אחד שמנשק את המזוזה או שם תהילים ברגליים בזמן שהוא הולך לשחק בשבת. לא אלה, אלה לא אוהביי. אלה שמדברים יפה ועושים הפוך, גם אלה לא אוהביי. מי זה אוהבי? אחד ששומע בקולי. איך אישה יודעת אם בעלה אוהב אותה או לא? מכבד אותה, מתייעץ איתה, נותן לה, חש לרחשי ליבה, שכואב לה, כואב לו. אבל אם כל מה שהיא רוצה הכל הפוך ומזלזל ולא אכפת לו מכלום, הוא לא יכול לטעון שהוא אוהב אותה. זה הכל הצגה, זה הכל בלוף. אותו דבר הפוך. הקדוש ברוך הוא אומר, מי זה אוהביי? שומרי מצוותיי. להם אני מאחר את השכר. לכן כשאתה רואה דתי, לא הולך לו, לא עשיר, בקושי חי, זה אברך כולל, בקושי יש לו דירה קטנה בבני ברק חצי חדר, אפילו מכונית אין לו, ככה באוטובוס כמו סרדין, אתה אומר, תראה, אני עושה מה שבא לי, אוכל שרימצים, אוכל חזיר, אוכל ביום כיפור, אוכל חמץ בפסח, חיים הגויה שהתחתנתי איתה, ילדים שלי גויים, כל החיים שלי לא עשיתי שום דבר מה שהתורה אומרת, וכבר יש לי ארבע בתים, ואני נוסע שלוש פעמים לחוץ לארץ, נוסע במכונית פאר, כל מקום משתחווים לי, ותראה את הרב המסכן הזה, מי הוא בכלל? אפילו לצחצח את הנעליים שלי הוא לא יכול. ככה הוא חושב. הרי בתורה יש פסוקים על אנשים כאלה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. פן אכלת וסבעת ובתים בנית לך וכסף וזהב ירבון לך.
ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. שום דבר לא ממך. כל מה שיש לך אני נתתי לך. או כי מגיע לך, או כי אני מחסל אותך לנצח נצחים. אחד מהשתיים. לכן אם אתה רואה חילוני, שעשה הרבה שטויות בחיים שלו, פגע באנשים, גנב להם, השוויץ, התגאה, לא יודע מה. חילל שבת. אבל הקדוש ברוך הוא משום מה מחזיק לו איזה טובה גדולה. לפני שהוא לוקח אותו מהעולם, הוא מפוצץ אותו 10 שנים. מחלות, בעיות, צרות, בחיות, דיכאונות, כל מה שהיה לו הלך. צרות עם הילדים, אני יודע מה, מה שאתה רק רוצה. אין יותר בר מזל מהחילוני הזה, כי לחזור בתשובה הוא לא חזר. הקדוש ברוך הוא עשה את העבודה בשבילו. את אשר יאהב השם ייסרו. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא מייסר אותו בעולם הזה כדי לתת לו עולם הבא. והרבה אנשים פה במדינה הזאת חיים לא בדמיונות, בסופר דמיונות. סופר דמיונות. לא מבינים בכלל מה זה תורה, תורה מלשון הוראה, מה זה יהדות, מה זה תורה שניתנה בהר סיני לעיני מיליונים. אני עשיתי סרט תורה ומדע. זה תורגם 9 שפות. אנשים בכל העולם ראו את זה, קיבלו שוק חייהם. בכל מיני, גרמניה, צ'כוסלובקיה, אפילו לסינית מתרגמים את זה. צרפתית, איטלקית, ספרדית, רוסית, עברית, אנגלית, צ'כית. שפות שמי חלם בכלל. גויים ראו את זה, על המקום נדבקו בקדוש ברוך הוא. מתחננים להתגייר, ופה כל ישראלי מצוי חושב שהוא ברא את העולם. עזוב, מה אתה נותן לי דיסק? מחבל מאלקאידה מפקיסטן, התחיל לשלוח לי אימיילים. אני מהנדס מחשבים באלקאידה בפקיסטן. ראיתי את הסרט שלך, ברגע אחד הבנתי, כל האסלאם זה בלוף. כל החיים שלי זה בלוף. תגיד, אני יכול ללכת עם הכיפה המוסלמית שלי פה? זה אותו דבר כמו הכיפה שלך, או שאני חייב כזו כיפה שחורה? כי אם אני אשים כיפה כמו שלך פה, ישחטו אותי בן לילה. פה הנשים, אני זוכר את האימייל שלו מילה במילה, פה הנשים, הבחורות, מסתובבות עם מכונות יריעה. זה השכונה שאני גר בה בפקיסטן. היה מחובר עם בן לדן. תעזור לי לקבל ויזה לארצות הברית, אני אבוא לארצות הברית, אני מיד מתגייר. שלח לי, יש לי את התמונות שלו אפילו, תראו איך הוא בטח בי. שלח לי את התמונות שלו עם אשתו והילדים בבית בפקיסטן, עם חליפה, עניבה, דוקטור, מהנדס של מחשבים של אלקאידה. מי יודע מה עשה הבן אדם הזה בעבר שלו, בעולם? מי יודע אם הוא לא מאחרי ספטמבר 11? מי יודע מזה? על אנשים כאלה, סרט אחד הפך להם את כל החיים. ופה מסתובבים יהודים כפויי טובה, כל מה שהם רק חלמו השם עשה בשבילם. ומה הם עושים? לוקחים את החמצן שהוא נותן להם, את המים, את הבית, את הכסף, כל מה שיש להם לוקחים, משתמשים בזה נגדו. ובסוף יש להם נאומים נגד התורה. למה? כי בחיים לא קראו את התורה. אנחנו הבאנו לכם פה הרבה הרבה דיסקים. כל בן אדם לפני שהוא הולך, לא ייקח אחד, שניים בשבילו רק. קח לפחות 20, 30, 50. כל בן דוד, כל חבר, כל שכן, בכיתה, בביזנס, בעבודה. יש אחד מהתעשייה האווירית, אתמול אמר לי, אין אחד בתעשייה האווירית שלא רואה אותך יום יום. אמרתי לו, איך? אומר לי, אני חילקתי לכולם. לא חמדן רק לעצמו. חילק גם לאחרים. אחד במשטרה, היום שלחו לי תמונה, תראו את זה בדף של הפייסבוק שלי, שוטר מקריית שמונה, אנשים באים, עושה להם, הוא מוריד אותם מהזה, אומר לו, יש לך שתי אפשרויות, או שאתה מקבל רפורט, או שאתה מקבל דיסק של הרב מזרחי. תקלו את זה בפייסבוק. אז כל האנשים הצטלמו איתו היום. תן את הדיסק, העיקר אל תרשום רפורט. ראית את זה? יש אנשים חושבים גם להציל אחרים. תוך כדי שאתה מציל את עצמך, תציל אחרים. יש פה רק הודעה קצרה לפני שאני מזמין את ירון ראובן. אנחנו עכשיו במסע האחרון הזה שאני פה כמה ימים בארץ, פרסמתי שאנחנו עומדים לפתוח, יש איזה פעיל תשובה גדול בשם גינסברגר שהוא חי באמריקה,
שהוא היוזם של כל זה, מרכז לתמיכה ביהודים שרוצים להתקרב לדת ולהיות בעלי תשובה. הרבה רוצים לחזור, לא יודעים איך. לא יודעים לאן ללכת, איזה בית כנסת, איזה ישיבה, חגים, פסח, לא יודעים כלום. צריך מרכז של אנשים שיענו בטלפונים, יתמכו באנשים, ידריכו אותם, תקרא ספר זה, תעשה ככה, האישה שלי מתנגדת, מה לעשות? לתת להם ייעוץ, הם לא יודעים. הם רק התחילו. דבר כזה עולה הון תועפות, וממל יש כאן יהודי יקר עם תפסים, כל מי שמעוניין להיות מהתומכים והמקימים של המפעל הזה, כל המציל נפש אחת מישראל נחשב לו שהציל עולם ומלואו. יכול פה למלא את התפסים, ארגון נתיבות, יש כאן את כל הפרטים, כרטיסי אשראי, הוראת קבע, מי שרוצה לעשות את זה, תבוא עליכם לא רק ברכה, אלף ברכות, כי דבר כזה יציל פה אלפים של נשמות. יהיו שם אנשים שמדברים גם עברית, גם אנגלית, הם יתמכו בכל העולם, לא רק פה בארץ, בכל העולם. ואיפה כבוד הרב, איפה הוא בכבוד, נבוא לכאן. השיעור הזה לרפואת... אמרנו את זה, לא? אמרת לי את זה הכל? אמרת לשיעור לרפואת... תודה רבה לבעלי הבית העיקרים, תודה רבה. תודה רבה לך. קודם כל לרפואת... לרפואת? תומר בניסטי בן רמון. תומר בניסטי בן רמון. לא לקום, לא לקום, רק הערב מתחיל, מה קמתם? נו, נו. רפואת תומר בניסטי בן רמון, הוא קיבל שבת. תומר בניסטי בן רמון, רפואה שלמה וכל טוב. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכם. מאוד מאוד. קחו הרבה דיסקים. אין זמן לתמונות, יש לי טיסה. יש לי טיסה, רבותיי. יש רבותיי, לא ללכת. יש כאן כוכב עונה. בשם השם נעשה ונצליח, זה אייפד. אייפד. טאבלט. ואני מקליט את השיעור ככה. ברשות הרב, הרב מזרחי ממש עשה הדרשה יפה מאוד. אני גר באמריקה, שמי ירון ראובן, וכמו שהרב אמר, אני הייתי בוול סטריט, והיה לי חברה בשביל בערך 16 שנה. הסיפור שלי הוא כולל כמה דברים. קודם כל זה איך מגיעים לחלום שכולם רוצים. כל בן אדם שהוא לא ממש בקיא בתורה, מתעמק בתורה, מתעמק בהשם, ממש להכיר את השם, אז מה הוא רוצה? הוא רוצה כסף. רוב בני האדם, אם תשאל אותם מה המטרה שלהם, לפחות אם זה לא מספר אחד, זה מספר שתיים, זה לעשות הרבה כסף. כסף וכבוד. כן. אז הגענו לזה. מיליוני דולרים. חלק השני, זה יהיה על בריאות. ואיך כולכם שיושבים לפניי, שאולי לא ראיתם נס, גלוי, אבל אתם בעצמכם נס. זה שאתם יושבים פה עכשיו, זה נס. בגלל שהגוף שלכם, הוא עובד. ואנחנו לא מבינים, כמו שהרב אמר, אפילו אם דבר קטן בכל הגוף לא עובד, הכל לא שווה כלום. החלק השלישי, זה יהיה על נס, אבל נס גלוי. והרביעי זה מוסר הסכם ומה נלמד מכל הדבר הזה. היה לי שיחה עם מישהו, ברוך השם, אני עושה כבר בשעות כמה שנים, שנתיים האחרונים, ברוך השם, בכמה חודשים האחרונים הרב התחיל לפרסם את השיעורים שלי בפייסבוק שלו, וברוך השם הרבה אנשים חדשים, ורוב הדרשות שלי הם באנגלית. יש כמה בעברית. אבל מישהו התקשר אליי לפני כמה ימים, בדיכאון, כועס על השם, אין לו מספיק פרנסה, הוא אומר לי כל מיני דברים. אז אמרתי לו, אני אגיד זה באנגלית ואז אני אגיד זה בעברית, אמרתי לו, I don't believe in your God either. Your God is limited. Mine can do anything. אמרתי לו, אני לא מאמין באלוהים שלך, גם אני לא מאמין בו. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, אתה לא מאמין? הוא אומר, כן, האלוהים שלך הוא קטן, הוא מוגבל. האלוהים שלי יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא עושה הכל. אתה מאמין שאתה צריך לעבוד שבעה ימים בשבוע בשביל לעשות פרנסה. אני מאמין שאני לא צריך לעבוד בכלל. ויהיה לי פרנסה. אתה מאמין שאתה צריך לעזור להשם.
אני מאמין שאם אני עשית, אם אני עושה את רצון השם, לא צריך לעשות כלום. אתה מאמין שבאמת השם שלך יש לו עשה הרבה דברים, אבל יש דברים שהוא לא יכול לעשות. אני יודע שאני לא עושה כלום, אפילו מתי שזה נראה שאני עושה משהו, זה נראה שאני עושה ממש כאילו אני עובד, או אני עושה איזו דרשה, או כל דבר שאני עושה, באמת זה כמו בייבי. מה זאת אומרת, מתי שיש לך בייבי, עכשיו ברוך השם יש לי בת 10 חודשים, היא לא הולכת, אבל רוצים לתת לה את ההרגשה שהיא הולכת, אז מה אתה עושה? למד אותה איך ללכת, אתה מחזיק אותה, וכאילו, כאילו היא הולכת, אבל היא לא הולכת באמת. זה בדיוק אנחנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו הרגשה טובה שאתה עושה משהו בכלל. אתה הולך לעבודה, אתה הולך לבית ספר, אתה עושה את זה, אתה עושה את זה, אבל באמת אתה לא עושה כלום. הוא נטו עושה 100%. הוא רק נותן לך את ההרגשה שעשית משהו. שלא תרגיש רע על עצמך. זהו. אז הבן אדם הזה התחיל להבין שבאמת כל המחשבה הזאת שהוא כועס על השם, שהוא חושב שהשם חייב לו, שהוא חושב שזה בכלל כאילו הקדוש ברוך הוא מוגבל ואולי הוא צריך לעזור לו, כל הדברים האלה זה כפירה. הוא מאמין בהשם אחר. השם שבתורה, אם זה השם, שהוא אותו השם שבתוך התורה, הוא כל הזמן השם. לא sometimes, לא לפעמים, הוא כל הזמן השם. אם זה אותו השם, שהוא אומר, אני השם למשה רבנו. למה הוא אומר, אני השם? מיליון פעם אומר למשה רבנו, אני השם, אני השם, אני השם. מה, שכחת את השם שלו? למה הוא חוזר על זה כל כך הרבה פעמים, אני השם? מכירים את השם שלו כבר? אמרת את זה לפני פסוק אחד, ועוד לפני פרשה. אמרת את זה כמה וכמה פעמים באותו פרשה. למה? למה אתה אומר את השם שלנו? מתי שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני השם, הוא אומר, אני אל מלך נאמן. מה זה אל מלך נאמן? זה אמן. אתה אומר אמן, זה אל מלך נאמן. מתי שאני מבטיח משהו, לא משנה את דעתי. מתי שאני אומר משהו, לא משנה את דעתי. מחשבותיי לא מחשבותיכם. אני לא חושב כמוכם. אתה חושב לאיזה פתרון, איפה תעשה את הפרנסה לשלם את זה, איפה תעשה את זה בשביל למצוא איזה זיווג, איפה, כל מיני דברים שיש לך במחשבה שלך. ואתה רוצה כאילו, לא, לא, השם, אם אני אעשה ככה, אז אתה יכול לעזור לי. כאילו הוא צריך את העזרה שלך בכלל. הוא אומר לך, המחשבה שלי היא אפילו לא דומה לשלך. אם חשבת על זה, זה בכלל לא מה שאני אעשה. וגם אל מלך נאמן אומר לנו, שאם כתבתי בתורה שיש שכר ועונש, אז יש שכר ועונש. אם כתבתי בתורה שבן אדם שעושה את המצוות, נחשב או אוהבי, אני משלם לו, מתחיל ב1,000 דור, אז אני אשלם לו. לא רק בעולם הבא שכולנו לא חושבים על זה כל הזמן, אבל בעולם הזה גם. אבל לסונאי, מי זה סונאי? כמו שהרב אמר, סונאי, אלה שלא עושים את המצוות, לא אוספים יהלומים כל יום, לא שומרים שבת, לא עושים שום דבר בשביל השם, רק רוצים ממנו. הם חושבים שכאילו השם זה סנטה קלוס. אם אני ילד טוב, הוא ייתן לי. לא ילד טוב, אז הוא לא ייתן, אבל לפחות זה בסדר, כאילו, רק מבקשים ממנו. כאילו זה ATM משין. הוא לא חייב לנו כלום. וזה מה שאנחנו צריכים להבין. אני לא הבנתי את זה. אני חשבתי שבאנו לאמריקה לפני כמעט 26 שנה, הייתי בגיל 10. התחלתי לעבוד כבר בגיל 11, עשיתי כל מיני דברים, אבל הייתי הולך לבית ספר, הייתי תלמיד חכם, בבית ספר חילוני, פאבליק סקול, אבל כל הזמן הייתי מעוניין בוויכוח הזה של השם. אף פעם הנצרות לא הבנתי את זה, לא הבנתי איך אנשים באמת מאמינים באיזה בן אדם. אבל בכל מקרה, זה היה מעניין. אבל הייתי דתי בדעת, כאילו בדעת שלי. זה מה שבא לי הייתי עושה, מה שלא בא לי לא הייתי עושה. אז כשרות הייתי שומר. לא הייתי אוכל חזיר, לא הייתי אוכל בשר וחלב.
אבל פיצה במקום לא כשר הייתי אוכל. למה? בגלל שחשבתי שזה בסדר, זה רק גבינה. לא ידעתי שהתפריט העיקרי של הגבינה זה חזיר. אתה שאתה אוכל פיצה ממקום לא כשר, למה יש לגבינה שלו טעם שונה מהגבינה שלו? למה הפיצה שלו יש לה טעם שונה מהפיצה שלו? הוא השתמש עם הגווניות, הוא השתמש עם הגווניות. הוא השתמש עם לחם, הוא עם לחם. הוא גבינה, הוא גבינה. למה הטעם שונה? בגלל שהבשר שבתוך האוכל הזה שונה. אז מתי שאתה אוכל פיצה במקום לא כשר, לא רק שאתה אוכל לא כשר, אתה אוכל בשר וחלב. זה לא ידעתי. למה? בגלל שלא חקרתי. המשכתי ללמוד, המשכתי לעבוד, ואז הגעתי לוול סטריט. בגיל 18 הגעתי לוול סטריט והבנתי שזה המקום שאפשר לעשות כסף. אבל כסף רציני. כסף בדרך חוקית, אבל לוקח קצת זמן. אז בשלוש שנים הראשונים, כאילו, I paid my dues. כאילו, עבדתי בשביל כולם, הם עשו מיליונים, אני לא עשיתי כלום. עשיתי אולי איזה $1,000 לחודש או משהו כזה. ממש, עבדנו יום, כאילו מהבוקר עד הלילה, התחלתי את היום ב-5 בבוקר, סיימתי אולי באיזה 12-1 בלילה. אחרי שלושה שנים, סוף סוף הגיע הזמן של התור שלי, התחלתי להשיג קליינטים בשביל עצמי, בשביל הביזנס שלי, וזה היה ב-2001. למה הם נתנו לי את הצ'אנס הזה? בגלל שספטמבר 11 קרה, אז כל הברוקרים עזבו את הביזנס. אז מה נשאר להם? נשאר להם איזה בחור, איזה מסכן, שכבר עובד בשבילנו שלוש שנים, ולא משלמים לו, אבל עכשיו, אוקיי, כולם עזבו, אז בואו ניתן לבן אדם הזה איזה צ'אנס. אף אחד לא רוצה להיות בביזנס הזה, מתי שכל הסטאק מרקט ירד וכו'. זה היה בספטמבר 11. היה קשה בכמה חודשים הראשונים, הגעתי למצב שהייתי מלווה דולר מאחד מהבחורים במשרד כל יום בשביל לאכול, 50 סנט בשביל דונלד, 50 סנט בשביל קפה. היה מעניין. הייתי מתפלח על האוטובוס בשביל ללכת הביתה. חייתי בצד הזה גם, אף אחד לא ידע עד סוף הסיפור. המשפחה לא ידעו, אף אחד לא ידע. למה? רציתי לעבור את התהליך הזה לבד. בכל מקרה, בנובמבר 2002, בערך שנה אחרי שהתחלתי, הגעתי לשברתי C של המשרד, עשיתי $117,000 בחודש. הכל השתנה אחרי זה. שנה אחרי זה, עשיתי $1,000,000. שנה אחרי זה, עשיתי $600,000 ביום. והגל המשיך והמשיך והמשיך לגדול, וכל אלה שהייתי עובד בשבילהם באו לעבוד בשבילי. היינו בטלוויזיה, ב-CNBC, בבלומברג, ב-CNN, כתבות, כל מיני דברים מעניינים. כסף לא, זה לא היה הבעיה. בן אדם היה בא אליי עם בעיה, לא הייתי באמת שואל אותו מה הבעיה, הייתי שואל אותו כמה זה עולה. הוא אומר לי, לא, אני צריך, כמה זה עולה? $5,000, אוקיי, תעשה לי טובה, קח את $5,000, תעזוב אותי. תן לי לחזור לעבודה, תן לי לעשות מה שאני רוצה. למה? למה אני רציתי את העבודה הזאת? בגלל שהבעיה האמיתית הייתה הרבה יותר גדולה מכסף. הבעיה האמיתית זה שהיה לי חור בלב. חור בנשמה. היה לי דיכאון של יותר מ-10 שנים. דיכאון שאי אפשר לענות פה אם אתה נותן לבן אדם כסף. אוקיי, כסף, קונה אוטו, קונה בית, קונה מה שאתה רוצה. אבל זה, אוקיי, אתה שמח ל-5 דקות, 10 דקות, שעה, שבוע. זהו. כמה שיש לך יותר, זה יותר, אתה יותר בדיכאון. מתי שאין לך משהו אמיתי. אז מה הייתי עושה? הייתי אומר, בוא נעבוד ונעבוד ונעבוד ונחיה כזה באילוזיה. בגלל זה, מתי ששואלים, מה יותר טוב? להיות בן אדם עני או בן אדם עשיר? בדיכאון. שתיהם בדיכאון. זה שעני בדיכאון וזה שעשיר בדיכאון. מה יותר טוב? רוב האנשים חושבים שיותר טוב להיות בן אדם עשיר בדיכאון. למה? אומרים, לפחות יש לו כסף, תוך כדי זמן הוא יצא מדיכאון. לא, זה לא נכון. זה שהוא עשיר,
אין לו hope, אין לו תקווה. למה? זה שאני, הוא אומר, אני עכשיו, אני, אין לי כסף, אין לי כלום, אבל תראו, אם אני מנצח את הלוטו, אז אני אראה לכם איך להיות שמח. יש לו תקווה. ההוא שיש לו כסף, הוא כבר קנה את כל מה שהוא רוצה. אין לו תקווה. הוא לא יודע מה הפתרון. אז זה באמת החיים האמיתיים שאנשים לא מבינים, רודפים אחרי כסף, רודפים אחרי כל הדברים האלה, בגלל שהם רודפים את ה... רוצים להיות שמחים. רוצים להיות, כאילו ממש, כאילו לקום בבוקר עם חיוך. הבעיה היא שכמה שאתה רודף את הכסף יותר, השמחה בורחת ממך. אני לא אומר לך שכסף זה לא טוב. יש הרבה דברים טובים לעשות עם הכסף, אבל רק אם יש לך שותף. אם הוא השותף שלך, אם השם יתברך הוא השותף שלך, ואתה ממש, כל דבר שאתה עושה, אתה חושב, מה הקדוש ברוך הוא חושב? עכשיו, לפני שאני עושה צ'ארג' לבן אדם הזה, הוא שילם לי $1,000 אקסטרה. שילם לי $1,000 אקסטרה בטעות. מה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נותן לי איזה סמל, כאילו הוא נותן לי אקסטרה פרנסה, כאילו נותן לי משהו, איזה מתנה ועל, על החשבון שלו, או הקדוש ברוך הוא בוחן אותי, והוא אומר לי, חביבי, אם אתה לא תיתן לו את זה בחזרה, תחזור בגלגול. אתה גוזל. אז מה זה? אם בן אדם באמת יש לו יראת שמיים, הוא שואל את עצמו, אז הוא יודע מה התשובה. אם בן אדם אין לו שותף, אם הוא חושב שהוא עושה את הכסף, אין סוף לעונש שהוא יקבל גם פה וגם שם. עכשיו, הרבה אנשים לא אוהבים לדבר על גיהנום. ואנחנו לא נדבר על גיהנום. בגלל שהרבה אנשים לא מאמינים בגיהנום. גם לא מאמינים בעולם הבא. אבל אני אדבר לכם על הגיהנום פה. כי זה אתם תבינו. הגמרא אומרת במסכת מגילה את הגודל הספציפי של גן עדן. בדיוק הגודל של גן עדן. איזה יופי, משהו יפה, גדול, לא כל כך הרבה פרטים מה יש בפנים, בגלל שזה מעל ההבנה שלנו, אבל אנחנו יודעים איזה גודל הגן עדן. אבל הגיהנום, אומרים, אין גודל. למה אין גודל? אין לו סוף. יש הרבה יותר רשעים מטובים. יש הרבה יותר שנכנסים בחדר הזה מהחדר הזה. אבל אנחנו לא מבינים את זה. בגלל זה אתה רואה אנשים נוסעים בשבת, אתה רואה אנשים מעשנים סיגריה, כאילו באמצע שבת, חושבים שזה בסדר, אוכלים חזיר ביום כיפור, לא אכפת להם, אפילו באמצע השבוע. בלי פחד. אף אחד לא מפחד באמת שהקדוש ברוך הוא יהרוג אותו תוך שנייה. לא מפחד. אמרה, הגיהנום הזה, אני אדאג לזה, אחרי שנתחתן, וילדים, אז אני אחזור בתשובה. כאילו הקדוש ברוך הוא, זה הבורא, שהוא זה, הוא יחכה לי. שמעתי באיזה מקום שהוא רחמן. הוא זה רחם עליי. הוא יודע, הוא מבין אותי. הוא מבין אותי, הוא יודע שאני לא יכול עכשיו. עכשיו אני צריך לפאב, צריך לקלאב, צריך לזה, צריך לעבוד, צריך לעשות כל הדברים האלה, אני עסוק. אני עסוק, לא יכול, השם, הוא מבין אותי. הוא יחכה עוד איזה 10-15 שנה. זה מה שאני חשבתי. בגלל שכמה שהיה לי יותר כסף, ויותר פרסום, ויותר כבוד, חשבתי שהכל בעיניים שלי. והדת, זה דבר מעניין. תרמתי המון כסף, קניתי ספר תורה, כתבנו את זה מההתחלה בירושלים, הרב שאול, משהו יפה ונדיר. תרמתי לבית כנסת, עזרתי למשפחה, עזרתי לחברים, המון המון כסף. תרומות זה לא היה בעיה, רוב הכסף שעשיתי נתתי. ושהרבה אנשים חושבים, לא, אם אני מחלל שבת ונותן צדקה זה בסדר. היה איזה רב אחד שאמר לי, זה רב כופר, לא רב אמיתי. הוא אמר לי, לא, לא צריכים לחזור בתשובה, רק שיתנו צדקה. אמרתי, אתה כופר, אתה אסור לך לדבר עם אנשים, שימו אותך בכלא או משהו כזה. יש אנשים שקוראים לעצמם רב, שהם לא אנשי אמת כמו הרב מזרחי, הם רוצים כסף. אז הרב הזה אומר לאנשים, לא, תיתן צדקה, והכל יהיה בסדר. אז אני שאלתי, איך אתה יכול להגיד את זה? אני נתתי לך צדקה, עשרות אלפי דולרים נתתי לך.
בסוף לא היה בסדר. מה לא היה בסדר? בנובמבר 18-2006 הייתי בריא, הייתי צעיר, הייתי עשיר מאוד. חודשיים לפני זה עשיתי 1,600,000 ביום. יום. עשיתי פעולה במחשב ויצא 1,600,000 דולר, לא שקלים. נובמבר 18 אני החלטתי לעשות ניתוח, אבל לא ניתוח כאילו היה לי בעיה עם הבריאות, ניתוח כזה elective surgery קוראים לזה, כאילו ניתוח, אם אתה רוצה אתה תעשה, אתה לא רוצה, אתה לא רוצה, זה כאילו במקום אתה הולך לרופא ואתה חוזר באותו יום. אז כבר אפשר להבין, לא חשוב מה הניתוח, כבר אפשר להבין שזה בכלל לא ניתוח קריטי. לפני זה, הקדוש ברוך הוא נתן לי הרבה דברים, אבל הוא גם נתן לי פה ושם, נתן לי טסט. לא שמתי לב. נותן לך סתירה, אתה אומר, לא, לא, זה מקרה. זה bad luck. נובמבר 18, אני הלכתי לניתוח, ואני קמתי עם צרחות איומות, והם לא יכלו להרגיע אותי. הם לא ידעו מה קרה. בחיים שהם לא ראו את זה. התחילו לתת לי סמים, והם לא עבדו. נתנו לי עוד, והם לא עבדו. אני אף פעם לא עשיתי סמים, לא לקחתי סמים. אהבתי את המוח שלי, יותר מדי, אז לא רציתי להרוס אותו עם סמים. אמרתי, אוקיי, כנראה סמים לא עובדים, אבל יש לי בעיה. הכאב הזה הוא בכלל לא דבר נורמלי, אז ביקשתי מהרופאים, מאמא שלי, מאשתי, שיהרגו אותי. אני לא יכול לסבול את הכאב הזה. תוך כדי זמן, תוך כמה שעות, סוף סוף זה נרגע, הביאו לי מספיק מורפין להרוג סוס. זה היה כאילו, זה הכי הרבה שאפשר שזה יהיה legal. הרגעתי. כמו טיפש, הלכתי הביתה. אותו יום, כאילו אמרנו, הרופאים אמרו, לא, זה מקרה, לא יודעים מה קרה, אבל זה, אתה רגוע, אתה בסדר, לך הביתה, צא לשלום, הכל יהיה בסדר. בדרך הביתה, קנינו שוארמה, הלכתי הביתה, אני זוכר את השוארמה הזאת עד היום, היה טעים מאוד, והלכתי לישון. 45 דקות אחרי זה, קמתי עם צרחות וצעקות הרבה יותר גרועות ממה שהיה לי לפני כמה שעות. אבל הפעם הזאתי, זה לא הפסיק בשביל 62 יום. 62 יום, בלי סוף של כאבים, שהכי הרבה שאני יכלתי לישון זה רבע שעה. עכשיו, מתי שאתה לא ישן, יום, יומיים, זה לא כל כך ביג דיל. עייף, קצת עצבני. מתי שאתה לא ישן יותר מרבע שעה, בשביל כל כך הרבה זמן, אתה מתחיל להשתגע. ולא רק להשתגע, הגוף שלך מתחיל להתפרק, מתחיל לרדת דם מהעיניים, דם מכל הגוף, אינפקציות, מתחיל למות, אבל לאט לאט. למה? לא ידעו. אחרי 62 יום, הדברים התחילו להירגע, אני חשבתי שהכאב שהיה לי, שאפילו שזה היה הרבה, זה היה כאילו כמו גן עדן, ליד מה שהיה ב-62 יום הזה. אז התחלתי לחזור לחיים, ואמרתי, אוקיי, זה עבר, וזה ימשיך לעבור. נחזור לעבודה, נחזור לעשות מיליונים, נתחיל לשלם לרופאים כמה שהם רוצים, רק שיפתרו את הבעיה הזאת. 9 חודשים אחרי זה, יש בעיה עם הניתוח הראשון, שהם לא מבינים איך זה בכלל מחובר. אני בבית חולים עוד פעם, אבל הפעם הזאת אני בבית חולים שבועיים. ליד, באינטנסיב קר יונט, איפה שכל האנשים גוססים, אני הייתי שם. למה? לא יודעים. יש אינפקציה בגוף, והם לא יודעים איך לפתור את הבעיה הזאת. ולפתור את הבעיה, זה דבר אפילו יותר גרוע מהבעיה הראשונה.
יצאתי מבית חולים, חזרתי לעניינים עם הכאב, שלושה חודשים אחרי זה, עוד פעם. חזרה בבית חולים, עוד ניתוח. עוד כמה חודשים, עוד פעם. עוד כמה חודשים, עוד פעם. הגיע למצב שכל שבוע הייתי בלפחות שתיים או שלושה רופאים. ניסיתי כל דבר שאתם יכולים לחשוב על זה. אם זה ניתוחים, אם זה דברים רגילים, אם זה צמחים, אם זה סטרואידים, כל מה שאתה רוצה. היה לי הרבה כסף. הלכנו ליותר מ-50 רופאים. לא אפילו בשביל פתרון, בשביל דיאגנוזה. לדעת בכלל מה הבעיה. בגלל שהמצב רק המשיך להחמיר. הגיע למצב שיום אחד אני קם, והרגליים שלי הכפילו בגודל. לא יכול ללכת יותר. בן אדם בן 20 ומשהו, מולטי מיליונר, נראה כמו בן אדם בן 99. בקושי גוסס. ללכת מפה עד הכיסא הזה, אולי 40 דקות. וכל צעד זה אאו. כמה הכסף הזה שווה עכשיו? מתי שיש את כל הכאבים? כלום. אז התחלתי להבין שאני צריך עזרה, אבל העזרה הזאת היא לא תבוא מבן אדם. הלכתי לכל בני אדם, הלכתי להכי חכמים בעולם. רופאים, פרופסורים, מה שאתה רוצה. עם כסף אתה יכול לקנות הכל. הגעתי למצב שאנשים לא רצו אפילו לדבר איתי. אמרו, לא רוצה להרוס לך אפילו יותר גרוע, אני כל כך מרגיש רע מה שיש לך וזה, אני לא מבין את זה, אני לא רוצה להרוס לך את הגוף אפילו יותר גרוע. לא רוצה לדבר איתי אפילו. הבנתי שיש, אני צריך משהו יותר גדול. התחלתי ללכת לכמה שיעורי תורה, פה ושם, אבל זה לא היה מספיק. והגעתי לדיכאון ממש רציני, בגלל שעכשיו התחלתי להפסיד כסף, החברים נהפכו לאויבים, וכולם התחילו להתנפל על הבן אדם המסכן שיש לו כסף, וננצל את המצב. הגעתי למצב שלא רציתי, לא רציתי לחיות. יום אחד הלכתי להורים שלי לבקר אותם בשביל יום שישי. באתי, זה היה קצת קשה להיות עם המשפחה בגלל שהם רואים את זה בכאבים, זה לא כל כך נוח. ואחרי זה ראיתי את הפנים של אמא שלי, איך שהיא מצטערת שהיא רואה אותי וכולי, אז עזבתי. וממש הגעתי למצב שאמרתי לעצמי, אוקיי, אני חייב לתכנן לעזוב את העולם הזה. אני לא יכול ממש, כאילו, אשתי סובלת, אמא שלי סובלת, כולם סובלים. אז זה לא שווה. ממש הגעתי למצב שהתחלתי אפילו לחשוב ולתכנן. איך אני יוצא מהעולם הזה? עכשיו, התורה אומרת לנו, מחז"ל, שהקדוש ברוך הוא לא רק שהוא אוהב אותנו, הוא לא נותן לך טסט שאתה לא יכול לעמוד בו. אפילו מתי שזה נראה שאתה לא יכול לעמוד בו, הוא יודע. אפילו שזה נראה קשה מאוד, הוא יודע. הוא יודע יותר טוב ממנו. אנחנו כל הזמן חושבים שאנחנו לא יכולים. לא, שבת, קשה לי. לא, זרע לבטלה, קשה לי. לא, צניעות, קשה לי. כיסוי ראש, מה אתה משוגע? אבל זה לא קשה. אנחנו חושבים שזה קשה. הוא יודע באמת מה קשה. אז כנראה אני הגעתי למצב הזה. ואימא שלי התחילה לי, כמו כל אימא ישראלית, מה הם עושים? פותחים את הספר טלפונים, מתחילים להתקשר לכל רב בעולם. צריכים ברכה, היא הייתה מתפללת כל יום, שתהיה בריאה, כמה בכי וכמה תפילות. אבל כל המצב הזה כבר המשיך כבר 7 שנים. 7 שנים של כאבים, ניתוחים, הפסדים, בזבוזים וגיהנום בעולם הזה. היא התחילה להתקשר לרבנים באמריקה, אבל היום הזה אף אחד לא ענה. התחילה להתקשר לרבנים בארץ, גם בארץ לא ענו. פתאום אף אחד לא עונה לטלפון. שעה וחצי מתקשרת לטלפונים ואף אחד לא עונה. סוף סוף היא הגיעה לאיזה מספר, לאיזה רב מסוים, מתקשרת למספר הזה,
עונה איזה אישה, אומרת לה, איך אני יכול לעזור לך? היא באה, אני מבקש את הרב, אומרת לו, סליחה, זה טעות. היא התקשרה למקום בארץ שחשבה שזה זה רב, אבל האישה אמרה לה, לא, זה טעות, סליחה. אז אמא שלי אחרי שעה וחצי, שעתיים, שהיא מתקשרת ואף אחד לא עונה, התחילה לבכות, כאילו, בטלפון עם האישה הזאת, לא מכירה את האישה הזאת, התחילה לבכות. ואז השתבח שמו לעד, באה ישועה. האישה אומרת, דוריס? זה השם של אמא שלי. אז אמא שלי נבעלה, אמרה לה, איך תדעת מה השם שלי? יודעת בגלל שאני הבת אחיך. איך הגעתי לך בכלל? אין לי אפילו את הטלפון שלך, אף פעם לא דיברנו. אמרת לה, אני לא יודעת איך הגעת אליי, אבל אם הגעת אליי, כנראה שיש סיבה. הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים שהוא עושה. הוא פועל את פעולתו. זאת אומרת, מה קרה? אמרת לה, הבן שלי חולה וכו' וכו'. אני צריכה ברכה מאיזה רב. אז היא אומרת לה, אז למה לא התקשרי לאח שלי? הרב אפרים. הרב אפרים כחלון, תלמיד חכם, והוא גם קשור לרב עובדיה, זכר צדיק לברכה. תלמיד חכם, תקשרי אליו. הוא ידבר איתי? כן, ידבר איתי, למה לא? בסדר. התקשרה לרב אפרים, הוא היה בכולל, חזר אליה, ואני ואפרים אף פעם לא הכרנו. אני אפילו לא ידעתי שהוא קיים בכלל. מתי שעזבתי את הארץ, הוא רק, הוא היה אולי בן שנתיים, משהו כזה. היא מתקשרת לרב אפרים, ובוכה, ואומרת לו את הסיפור, אז הוא שואל אותו, הוא מדבר עברית? היא אומרת לו, כן. אז הוא ידבר, אפשר להתקשר אליו? לא, לא נראה לי שהוא יענה לך. לא נראה לי שהוא לא רוצה לדבר עם אף אחד. באותו שנייה, אני התקשרתי לאמא שלי להגיד לה סליחה, על השבת שהיה, שכאילו שבאתי לה ושמתי אותה במצב רוח לא כל כך טוב, וגם חשבתי לעצמי, אולי זה זמן להיות ממש כאילו נחמד לאימא, בגלל שאני ממש מתכנן לעזוב את העולם בזמן הקרוב. אז כדאי להגיד שלום בדרך טובה. באותו שנייה שהיא אומרת לו, שזה רק גיליתי אחר כך, שהיא לא חושבת שאני אענה לטלפון שלו, זה מתי שאני התקשרתי אליה. והיא עונה, היא אומרת, דבר איתו, דבר איתו, אני אין לי מושג מה היא אומרת, על מה היא מדברת בכלל. דבר איתו, בבקשה, דבר איתו. מי? מי זה? אפרים, מי זה אפרים בכלל? לא, דבר איתו, זה הבן דוד שלך, וככה וככה, אוקיי, תפסיקי לבכות, תירגעי, מי שאתה רוצה שיתקשר אליי, שיתקשר אליי, אני אדבר איתו. הוא התקשר אליי, פעם ראשונה בחיים שלי התחברתי עם מישהו שהוא דתי, והיה לו תשובות. כל שאלה ששאלתי היה לו תשובה על המקום, לא רק תשובה, תשובה עם מקור. או, השאלה הזאת היא הרמב״ם שאל לפני 800 שנה, בספר זה, פסוק זה. השאלה הזאת היא, או, זה בתנ״ך, פסוק זה, זה בגמרא, מסכת זה. כאילו ממש דברים מדהימים, כמו מחשב. אמרתי לו שיש לי בעיה, הוא אומר לי מי היה לו בעיה, אותו בעיה בתוך התורה. ספר לי את הסיפורים. וממש מראה לי דברים שממש זה... לא נורמלי, לא, אף פעם לא הכר, אני הייתי יחסית בן אדם חכם, אבל אף פעם לא הכרתי מישהו כמוהו. כמו שהרב אומר, החוכמה של ביולוגיה ורפואה ועורכי דינים ופיננס וכל הדברים האלה, זה כלום ליד התורה. רק להביא לכם דבר קטן, שממש עד היום אני עוד לומד את הדברים האלה. אנחנו עכשיו בירושלים עם הרב אפרים, ובשבת היה נחמד מאוד, אז הוא שאל את הילדות שלו, מה השמונה בגדים שהכהן גדול לבש? אז הילדה ענתה לו, אמרה לו את השמונה בגדים. עכשיו אני לא אשאל מישהו שיצביע ואם הוא יודע את השמונה בגדים האלה, אבל אני יכול להתערב הרבה כסף שרוב עם ישראל, לא רק החדר הזה, המקום הזה, לא יודע. היא ידעה. אתם יודעים בת כמה היא הייתה? 3. היא בת 3. זה בית של תורה.
אתם לא חושבים שזה ביג דיל. לדעת, אוקיי, שמונה בגדים, לא למדתי, מה הביג דיל שזה בכלל? עכשיו, הכהן גדול הוא הבן אדם הכי חשוב בכל עם ישראל. חוץ מהמלך, אבל כהן גדול זה הבן אדם שהולך לקודש קודשים ביום כיפור, ואם אין לו יישוב הדעת והוא לא יכול להתפלל, לא רק שהוא מת על המקום, אבל כל עם ישראל מקבל עונש. אז כל התשובה שלנו שהיה בבית המקדש היה עומד על הראש שלו. חשוב או לא חשוב? בעזרת השם שבית המקדש השלישי ייבנה, יהיה עוד פעם כהן גדול. אז אם נבוא אליו ונגיד לו, אנחנו ידענו באיזה סרט ברד פיט היה מאז התחלת הקריירה שלו, ואשתו אנג'לינה ג'ולי, אני יודע איזה דיזיינר יש לה, ומדונה היא גם אהבתה ארמני, אבל הכהן גדול לא ידענו את הבגדים שלו, זה לא יהיה כל כך נעים. עכשיו התחלתי לקבל תשובות, והתשובות היו לעניין. הפעם הראשונה שדיברנו היה בערך שעה ו-40 דקות. שבוע אחרי זה למדנו בשביל שלוש שעות, שבוע אחרי זה 5 שעות, ואז מאז הזמן הזה כל שבוע ברוך השם היה שיחה שהאברג' היה בין 5 ל-7 שעות, והתחלתי לקבל תשובות לשאלות שהיה לי כל החיים שלי. ומה שהתחלתי להבין, שהתשובות האלה הם נותנים לי נחת. אפילו שהמצב גרוע, אפילו שהבריאות לא כל כך טובה, אפילו שאני מפסיד כסף, אבל סוף סוף יש לי תשובות. סוף סוף אני מבין שיש לי תכלית לחיים. סוף סוף אני מבין שבכלל באתי לעולם הזה בשביל משהו שהוא הרבה יותר חשוב מכסף. סוף סוף הבנתי שהעולם הזה יש לו שתי צדדים. אלמא דשיקרא, שזה עולם השקר, או עולם האמת. תלוי איך אנחנו מסתכלים על זה. אם אנחנו מסתכלים על זה דרך הכסף ודרך הממון וכל הדברים האלה, הדברים הפיזיים, זה עולם השקר. אם אנחנו מסתכלים על העולם הזה, שזה אפשרות לאסוף מצוות, לאסוף יהלומים גדולים שזה מצווה, המצווה הכי קטנה שווה יותר מהיהלום הכי גדול בהיסטוריה. קשה להבין את זה. אבל אם אנחנו באים לעולם ועושים את זה ומקיימים את זה, אין סוף לשכר שלנו. וברוך השם, מאז המשכתי ללמוד ולחזור בתשובה אמיתית, והגעתי למצב שהבנתי שהידע שהיה לי בוול סטריט בכלל לא חשוב. הכסף אפילו פחות. והבנתי שהקדוש ברוך הוא אמר לנו שיש דבר כזה שקוראים לו זה אחרית הימים. יש סוף לעולם הזה. ואנחנו נמצאים בו. לא יודעים בדיוק כמה זמן. לא יודעים אם זה שבוע, או אם זה שנה, או 5 שנים. אבל כולם מסכימים אם זה חז"ל מלפני 2,000 שנה. או 800 שנה, או 200 שנה, או אפילו עכשיו, כולם מסכימים שזה בזמן הקרוב. ובזמן הקרוב יש לנו בעיה, בגלל שאם המשיח יבוא עכשיו, רוב עם ישראל לא ישרוד. הרבה אנשים חושבים ואומרים שמה, הקדוש ברוך הוא, 80%, 75% מעם ישראל לא שומר שבת. מה, הוא ישמיד את כולנו? מה, הוא הביא אותנו לעולם להשמיד אותנו? איזה השם זה? הוא אמרו שהוא רחמן. צריכים להבין שהוא קודם, לפני שאמרו שהוא רחמן, אמרו שהוא אל מלך נאמן. ומתי שהוא ברא את התורה, 974 דורות לפני שהוא ברא את העולם ואת הבן אדם, ברא את התורה. ובתורה הוא לא רק הגביל את הבן אדם, הוא הגביל את עצמו. הוא נותן חוקים לעצמו. מתי שהוא אומר אל מלך נאמן, הוא אומר, אני לא יכול לשנות את דעתי, אפילו אם אני רוצה. אפילו אם שמולי הוא בן אדם טוב ומצחיק, וצביקה הוא נחמד, אבל אם מחללים שבת, לא יכול לעזור להם.
לא יכול, לא יכול. אני לא יכול לשים אותו ואת משה רבנו באותו מקום. אי אפשר. זה נגד התורה שלי. זה נגד השם יתברך בעצמו. אז איך עונים לשאלה הזאת, שאם כל כך הרבה לא שומרים, מה יקרה? עכשיו פסח בא עוד שבועיים בערך. אנחנו נקרא ונלמד על יציאת מצרים. ומה שאנחנו צריכים לדעת, שבסיפור הזה אנחנו חוזרים עליו הרבה פעמים בשנה, לא רק פרשת שבוע, לא רק בפסח, אבל כל יום באמת, קריאת שמע. החלק שאנחנו צריכים ללמוד זה בספר שמות, שהוא מדבר שחמושים יצאו ממצרים. חז"ל אומרים, הפשט שזה אחד מחמש. אחד מחמש יהודים יצאו ממצרים. שזה אומר שארבע מחמש, זה 80%, מתו במכת חושך. למה? לא רצו לחזור בתשובה. הם אמרו, אנחנו היינו כבר עבדים הרבה שנים, עכשיו אנחנו לא עבדים, הרסת את מצרים, אבל יש לי את המפעל שלי, יש לי את הדלי שלי, יש את החנות שלי, יש את החבר'ה, עזוב אותי מהמדבר, אני רוצה להישאר פה, טוב לי. לא רוצה את התורה, לא רוצה מצוות, אני, טוב לי פה. הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, בסדר, טוב לך, אבל לא טוב לי. אם אתה לא רוצה לקיים את התורה שלי, לא צריך אותך. אז ארבע מחמש זה הפשט. אבל יש מדרש שאומר שזה לא אחד מחמש שיצא ממצרים. יש מדרש שאומר שאחד מחמש מאות אלף יצא ממצרים. שזה אומר שרק שתי אנשים בכל מיליון יהודים יצאו ממצרים. 999,998 מתו. שהשלוש מיליון בערך, שזה המספר הכי נמוך, שיצאו ממצרים, זה היה רק חלק מאחוז ממה שבאמת היה. 99% מתו. למה? לא רצו לחזור בתשובה. למה? לא רצו לחזור בתשובה. לא רצו לשמור שבת, לא רצו לשמור את התורה, רצו להישאר במצרים. שתיים ממיליון. זה, יכולים למצוא את זה במעם לא עז. ועכשיו, יש הרבה דברים שאנחנו צריכים לעבוד עליהם, אבל היום אני רוצה לסכם משהו שיותר רלוונטי לסיפור, יותר רלוונטי אלינו, יותר רלוונטי לדברים שאנחנו מתעסקים בהם כל יום. אנחנו כולנו מחויבים לעבוד על המידות שלנו, לא רק לקיים מצוות, אבל לעבוד על המידות שלנו. הגמרא אומרת שתלמיד חכם שאין לו, יש לו מידות רעות, הוא כועס, הוא עצבני כל הזמן, הוא קמצן וכו', נבלה שרוכה טובה ממנו. יש איזה חתול שאיזה אוטו דרס אותו באמצע הרחוב, הוא יותר טוב מהתלמיד החכם הזה שאין לו מידות טובות. איך זה יכול להיות? אז חז"ל מסבירים שהחתול המסריח הזה הוא לא אשם, מת. הקדוש ברוך הוא החליט שהוא ימות, אבל לפחות בן אדם שרואה אותו, הוא מריח אותו, אז שריח לא טוב, אז הוא יודע להיזהר, לא רוצה, הוא בורח מהמקום. הבן אדם שיודע תורה ויש לו מידות רעות, לא יודעים את זה. למה? כל בן אדם עם כובע, עם זקן, עם השחור ולבן, אתה חושב שהוא כבר זה חצי משיח. אז אתה שלומד ממנו. אז אתה לא יודע אם הוא טוב, לא טוב, אתה חושב שכאילו כל מה שהוא אומר לך, במיוחד כשאנחנו באים חילונים, לא יודעים שום דבר מהחיים שלנו, חושבים שכל בן אדם עם זקן וכובע הוא חצי משיח. אז מתי שהבן אדם הזה שיש לו מידות רעות, הוא מתחיל ללמד תורה, הוא גם מלמד את המידות הרעות שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, הם לא יודעים. אתה רוצה עובד, רגיל. אתם שומעים אותי בלי זה או? לא, בסדר. הם לא יודעים להיזהר ממנו.
אז יש מידה שהיא כוללת כמה מידות, שקוראים לזה רוחשנות. אנחנו כל הזמן דיברנו עכשיו על כסף. למה? רוצים דברים, רוצים רכוש. עוד אוטו, עוד בית, עוד פלייסטיישן, עוד טלוויזיה, עוד אישה, עוד בעל, עוד דברים. אנחנו כל הזמן אוספים דברים. הבעיה היא שרוב בני האדם שיש להם את המידה הרעה הזאת, למה הם לא מתקנים אותה? בגלל שהם לא חושבים שזה רוחשנות, הם לא חושבים שזה דבר רע. הם קוראים לזה אמביציה. אמביציה זה דבר טוב. אמביציה זה דבר שאתה צריך בכל דבר. אתה רוצה להצליח בחיים, חייב אמביציה. אתה לא יכול להיות עצלן, אסור להיות עצלן. חייב להשתדל, אם זה בלימוד, אם זה בעבודה, אם זה בניסויים, זה כל דבר, חייב להשתדל. אבל רוחשנות זה מתי שאתה ממש נמכר לדבר, וזה אפילו לא על העניין של מה שאתה צריך. אתה רק רוצה. ואפילו אחרי שאתה מקבל, אתה אפילו לא שמח. אתה רוצה עוד. וזה הגמרא אומר... כן, אז בן אדם שהגמרא אומר, בן אדם מקבל 100, הוא רוצה 200, בן אדם מקבל 200, רוצה 400. אין סוף. התורה אומרת שהיה מלך אחאב. היה סיפור מלך אחאב, שהוא היה מלך שהקדוש ברוך הוא בעצמו בחר אותו. למה הוא בחר את אחאב? אחאב היה גדול הדור, והוא ידע לתת 127 דרשות על כל נושא בתורה. כל דבר בתורה, 127 דרשות. כולם שונות. משהו שאין אדם בעולם שיכול לעשות אפילו 127 דרשות על נושא אחד. הוא על כל נושא בתורה, 127 דרשות. אבל הגמרא אומרת שאין לו חלק לעולם הבא. איבד את העולם שלו. הוא סובל לנצח. למה? רוחשנות. מה זאת אומרת רוחשנות? אם נסתכל בסיפור, אנחנו נראה שיום אחד המלך הזה, אחאב, ראה שיש למישהו מקום של ענבים. קרן של ענבים. זה היה ליד הבית שלו. אמר לו, תן לי לקנות את זה ממך, אני אתן לך כסף, או אני אתן לך משהו, קרן יותר טובה. מצטער, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? זה מדורי דורות, זה המשפחה שלי נתנו לנו את זה. אני לא, זה לא בשביל ביזנס. אז המלך הזה, אחאב, לא קיבל את התשובה הזאת, הוא לא כל כך התלהב מהתשובה. והוא הגיע בגלל שהוא מלך, ויש לו הרבה כסף, ויש לו הרבה כבוד, ויש לו הרבה דברים טובים, ועכשיו כל העולם שלו נחרב, למה? בגלל שהוא לא יכול לקבל את הקרן הזאת. הוא לא יכול לקבל את השטח הזה שהוא רוצה. השטח העלוב הזה הורס לו את כל העולם. כמו שלמדנו במגילת אסתר עם אמן, אמן היה הבן אדם הכי עשיר בהיסטוריה חוץ מקורח. הרבה אנשים לא יודעים, מתי שהוא נתן כסף לאחש וראש, זה לא היה כסף קטן. כתוב במגילה 10,000, אבל לא מבינים שהפירוש של זה, זה היה בכסף. עשיתי את החשבון, אם הכסף הוא שווה 16 דולר לכל אונס, אז הוא נתן 384 מיליון דולר לאחש וראש שייתן לו להשמיד את היהודים. וזה היה כסף קטן בשבילו. אבל כל העולם שלו נחרב, למה? בגלל שאיזה יהודי, קוראים לו מרדכי, לא רוצה להשתחווה אליו. אחאב היותר גרוע. למה? הוא לפחות ידע תורה. ידע תורה, אבל לא סתם תורה, לא איזה אברך בעל תשובה שנה האחרונה. ידע תורה, היה גדול הדור. אבל המידה הרעה הזאת הרסה לו את כל העולם, הגיע למצב שהוא לא יכל לישון בלילה עד שאשתו איזבל
ראתה אותו, אמר לו, מה אתה, מה קרה, מה הסיפור, מה אתה בוכה, אתה המלך. אמר, לא, הוא לא רוצה לשלוח, לא רוצה למכור לי את השטח הזה. אז הוא אומר אותה, אתה מלך או לא מלך? כן, אני מלך. אוקיי, אז אל תדאג, אני אטפל בזה מחר. האשימה אותו ברצח, הביאה שתי עדים שסתם יעשו קומבינה, וכאילו יאשים אותו ברצח, הרגו אותו ולקחו לו את השטח. המעשה הזה, כל העולם שלו נחרב אחרי זה. אחרי זה הוא רק ידרדר הרבה יותר, והתחיל להפיץ עבודה זרה, שכל התורה שהיה לו לא היה שווה כלום. וזה מתי שהוא, הבן אדם, לא שם גבול על עצמו, איפה מתחילה האמביציה, איפה היא נגמרת, ואיפה מתחיל הרוחשנות. היה צדיק גדול לפני בערך 200 שנה, קוראים לו אברבנאל. והוא היה עובד בשביל המלך של ספרד, היועץ שלו. המלך אהב אותו מאוד, היה בן אדם חכם, אבל כל הזמן הגויים היו אומרים לשון הרע עליו. כל הזמן, כאילו, הוא יהודי, אולי הוא גונב, אולי זה, אולי זה, אולי זה. תוך כדי זמן, אתה יודע, זה מתחיל לעבוד. אפילו שהוא אוהב אותו, הוא מתחיל כאילו לשאול שאלות. אז יום אחד המלך אומר לאברבנאל, עכשיו אני רוצה לדעת בדיוק כמה כסף יש לך. כל הרכוש, כל הדברים שיש לך, אני רוצה לדעת בדיוק מה יש לך. אמר לו, בסדר. כבודו, תן לי שעתיים, שלוש, אני אשיג לך את כל הסכומים, נרשום לך את זה באופן מסודר, נחזור. בסדר. חזר אחרי שלושה שעות, נותן לו רשימה, נותן לו את הסכום, וכבר המלך יודע שרק הבית של אברבנאל שווה יותר ממה שהוא אומר לו. הוא כל כך התעצבן, זרק אותו לכלא בלי אפילו לשאול שאלות. אחרי שהוא נרגע, הוא התחיל לשאול את עצמו, אומר, איך זה יכול להיות? הוא תלמיד חכם, ואדם חכם, הוא יודע שאני יודע כמה כסף יש לו. מה, הוא משקר עליי סתם? חייב לשאול אותו. הוא הלך לכלא ושאל אותו, איך אתה משקר עליי? אתה מראה לי שיש לך רק 10-15% מה שבאמת יש לך? הוא לא, כבודו צריך להבין. אני מבין שהדבר היחיד שבאמת יש לי זה הצדקה שנתתי. זה הדבר היחיד שאני יכול לקחת איתי לעולם האמת. שער מה שיש לי זה באמת לא שלי. זה הקדוש ברוך הוא נתן לי, הוא הלווה לי את זה, אבל זה באמת לא שלי. והראיה שלקחת את זה. זרקת אותי בכלא, לקחת את כל מה שיש לי. זה מה שבן אדם צריך להבין מתי שהוא נכנס לעולם הביזנס, מתי שהוא עובד, מתי שהוא פועל. הוא צריך להבין. כן, כסף זה יכול להיות דבר טוב. אני לא אומר לכם שכולם תהיו, תהפכו את החיים שלכם, תפסיקו לעבוד ותסמכו על נס גלוי. כסף זה בסדר, זה דבר טוב. אם אתה יודע איך להתייחס אליו. אבל אם אתה עובד בשביל הכסף עד כדי כך שאתה לא יכול ללמוד תורה, שאתה לא יכול לקיים מצוות, אתה לא יכול לעשות דברים טובים, אז מה שאתה עושה, אתה הופך את הכסף לעבודה זרה. שהיא לא שונה מהעגל עצמו. בגלל זה באמריקה יש על הדולר In God we trust. אנחנו כאילו סומכים בהשם. הבעיה היא שרוב האמריקאים חושבים שהדולר זה הגד. חושבים שמדברים על הדולר, חושבים זה גד, זה הדולר, זה כאילו... אנחנו לא יכולים להיות כמוהם. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לנו. אנחנו קראנו את הספר בראשית כמה וכמה פעמים, ואת הסיפור של סדום ועמורה כמה וכמה פעמים. אבל יש דבר שאולי לא שמנו לב אליו. בספר בראשית, פסוק 14-22, מדובר על המלחמה שאברהם אבינו נלחם עם המלאכים,
וניצח אותם, ואחר כך מלך סדום בא אליו ומציע לו שיקח את כל הרכוש, את כל הכסף, ורק ייתן לו את האנשים. והפסוק אומר, ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש, קח לך. תן לי את האנשים, אבל הכסף תיקח בשבילך. אברהם אומר, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני אסרתי את אברהם. הוא אומר, אני לא אקח ממך אפילו שרוך של הנעל, לא אקח ממך. למה? לא רוצה שתגיד שאני אסרתי את אברהם, ושאני יודע שהכל מהשם. מתי שמדברים על סדום ועמורה, רוב הזמן שאומרים מעשה סדום, מדברים על עריות. מדברים על דברים של סקס וכו'. אם זה הומואים, אם זה גילוי עריות וכו'. אבל באמת, אחד מהמעשי סדום הכי גרועים שהיו, זה הרוכשנות. עד כדי כך, שהם לא היו יכולים לקבל אורחים, שאם אורח היה בא אליהם, היו הורגים אותו. אם הוא היה גבוה, היו שמים אותו במיטה קטנה, והרגליים שלו היו עולים מעל המיטה, יותר ארוכים מהמיטה, היו חותכים לו הרגליים. אם הוא היה נמוך, היו שמים אותו במיטה ארוכה. למה למשוך אותו? ואם מישהו עשה איזה קומבינה והביא איזה אורח, היו הורגים אותו. מי זה היה? הבת של לוט. הבת של לוט הביאה אורח, הרגו אותה. הדבר הזה היה כל כך גרוע שהם רצו שהכל יהיה שלהם, לא רצו לחלק שום דבר, לא רצו שום דבר טוב, רק רצו שהכל יהיה שלהם. ופה אנחנו לומדים מאברהם אבינו משהו חשוב מאוד. הסיבה שאברהם אבינו אמר לא, זה לא בגלל שהוא לא רצה את הכסף, זה בגלל שהוא ידע שמלך סדום הוא לא באמת אכפת לו על האנשים שהוא רוצה אותם חזרה. הוא רק אכפת לו על העניין שהוא יודע שהוא לא יכול להיות כמו אברהם אבינו מארח אורחים. הוא אף פעם לא יגיע למצב כזה. זה לא בגנים שלו לארח אורחים. זה לא בגנים שלו לעשות דברים טובים. אז הוא רוצה לתת לאברהם את הכסף, ואז אברהם יעשה את זה. ואז המלך יכול להגיד לאנשים, כן, אברהם צדיק, אבל כל מה שהוא עושה זה בגללי. אם לא היה כסף שאני נתתי לו, הוא לא יכול לעשות כל הדברים האלה. אז אפילו את אברהם, הוא רצה כאילו שהוא יהיה חלק מהשטח שלו, חלק מהמניות שלו. וזה בדיוק מה שהיצר הרע אומר לנו כל יום. היצר הרע אומר לנו את הפסוק הזה בדיוק. שהוא אומר לנו שאת ה... תן לי את הנפש והרכוש קח לך. בן אדם שהוא לא רוצה לחזור בתשובה, לא רוצה לעשות מעשים טובים, לא רוצה לעשות את רצון השם, אז היצר אומר לו, תן לי את הנפש שלך, אל תחזור בתשובה, תעבוד בשבילי, ואת הרכוש קח לך, אני אתן לך כמה כסף שאתה רוצה. כמו שהרב אמר בסוף פרשת ואלחנן, שאלה שאתם רואים אותם עשירים, עם המון המון כסף, ולא שומרים אפילו מצווה אחת, הם האנשים הכי מסכנים בעולם. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט לשלם להם בחיים האלה. בגלל שאחרי שזה נגמר, אחרי שהחיים נגמרים, זה 20 שנה או 60 שנה או 100 שנה, אחרי שזה נגמר, אין עוד. יש רק דברים לא טובים. אז אנחנו צריכים להבין. אם אנחנו מאמינים בהשם יתברך שהוא בתוך התורה, אז
צריכים להאמין בו עד הסוף. זה לא לוקח שנייה, לוקח זמן. לעבוד על האמונה, לעבוד על כל הדברים, לוקח זמן. אבל רק אם אנחנו עובדים על זה. לעבוד על האמונה, לעבוד על התורה, על הידע, על כל הדברים האלה. ומתי שבא לנו טסט מהשם, מקבלים את זה עם חיוך. בגלל שאנחנו יודעים שזה הדבר הכי טוב שיכול לקרות בשבילנו. הקדוש ברוך הוא בוחר את הדברים הכי טובים. מתי שרבי עקיבא אומר, כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הדבר הכי טוב בעולם. כל דעביד רחמנה, תו לעביד. מה זאת אומרת? הוא אומר שכמו שיש לבן אדם הרבה אופציות איך להגיע ממקום A למקום B. אם אתה רוצה, נגיד, לבוא מהארץ, ללכת לאמריקה, אז אתה יכול לקחת את המטוס, אתה יכול לקחת אונייה, אתה יכול לקחת סירה קטנה, כל מיני דברים, יש לך כל מיני דרכים. אם אתה רוצה ללכת מפה לירושלים, אתה יכול ללכת בהליקופטר, באוטו, אופנוע, כל מיני דרכים, יש הרבה אופציות. אז להבדיל, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו גם הרבה אופציות בשביל כל דבר שהוא רוצה. אם זה לתת לנו שכר, או אם זה לתת לנו עונש. אם זה להעיר אותנו, או אם זה לזכות אותנו. וכל דבר ודבר שהוא עושה, הוא רק בוחר את הדרך הכי טובה. שזה אומר לנו שמתי שדבר קורה לנו, שזה נראה רע, זה באמת הדבר הכי טוב שיכול לקרות. זה שנהייתי חולה, בהתחלה נראה רע. הפסדתי כסף, אפילו יותר גרוע. אבל אם לא הייתי חולה, ולא הייתי מפסיד, ולא הייתי מתעורר, השלב הבא היה מוות. אנחנו לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא חושב, אבל אנחנו יודעים איך הוא עושה את מה שהוא עושה, בגלל שהוא כתב לנו תורה, בשביל שאנחנו נבין מה המחשבה שלו. בהתחלה הוא מנסה להעיר אותך עם סתירה קטנה. אחר כך זה שתי סתירות. אחר כך זה בוקס. אחר כך זה ביתה. אם אתה ממשיך להיות עקשן ולא מתעורר, אתה מגיע למכת בכורות. קיבלתי כמה סתירות, לא עניתי. בוקס, לא עניתי. איך אנחנו יודעים שכל הדברים האלה באמת? אמת? הגמרא קורא לכסף דמים. למה דמים? בגלל שבני אדם משקיעים את כל החיים שלהם, כל הדם שלהם, לרדוף אחרי הכסף. אז אם בן אדם גונב ממישהו אחר כסף, זה כמו שהוא לקח לו את הנשמה שלו, כמו שהוא לקח לו את החיים שלו. הבן אדם הזה עבד 20 שנה בשביל הכסף הזה, אתה לקחת לו את זה, אז כאילו אתה לקחת ממנו 20 שנה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שעכשיו מתי שבן אדם עושה עבירה גדולה, המקטרק בא אליו, אומר לו, אתה אל מלך נאמן, אתה אמרת שאם הוא עושה העבירה הזאת, זה גזר דין מוות. אני יודע שמחלת לו בגלל שהוא עשה ככה, מחלת לו שעשה ככה, אבל עכשיו הגיע הזמן ואין מחילה. זהו, אתה אמרת בתורה שלך, גזר דין מוות. הקדוש ברוך הוא מסתכל על הבן שלו, הבת שלו, אומר לו, אני לא רוצה להרוג אותו, אבל אני לא יכול לעשות משהו נגד התורה. יש פתרון. מה הפתרון? משהו שווה בדיוק כמו החיים שלו. הכסף שלו. מתי שבן אדם מפסיד הרבה כסף, הוא צריך לחגוג. לעשות מסיבה גדולה. זה הדבר הכי טוב שקרה לו בחיים. למה? שהקדוש ברוך הוא אומר לך, חביבי, אני אוהב אותך כל כך הרבה, שרק לקחתי לך את הכסף במקום החיים שלך. אם היה לי מיליון דולר או 20 מיליון דולר או 100 מיליון דולר ואני לא בעולם הזה, כמה זה שווה? כלום. אם אין לי דולר אבל אני עוד קיים, גם יש לי אפשרות לעשות את הכסף חזרה אם אני רוצה ואם השם ברור רוצה, וגם אני יכול לאסוף יהלומים שקוראים להם מצוות, אני מרוויח משני הצדדים.
אז זה מה שבן אדם צריך להבין, שמתי שיש הפסד, זה באמת הדבר הכי טוב שיכול לקרות. אבל זה גם הכי טוב אם אתה מתעורר. אם אתה לא מתעורר, אז המצב מחמיר. זה בדיוק מה שקרה לי. התחלתי להפסיד כסף, לא עניתי, אז הבריאות, ואם לא הייתי עונה במצב הזה, אז היה מכת בחורות. אז אני רוצה לסיים בדבר אחד. אנחנו כולנו עובדים, כולנו עושים דברים, כולנו מבינים שהעולם שאנחנו רואים אותו הוא לא כל כך נורמלי. בדיוק, אלמא דשיקרא. אבל עכשיו אנחנו הגענו למצב שבכל מקום יש שקר. אם זה בחדשות, אם זה בממשלה, אם זה חברים, אם זה כל דבר, יש שקר בכל מקום. יש רק אמת אחת, שזה בתורה. התורה אומרת לנו שאחרית הימים יהיה הרבה סימנים. יהיה הרבה דברים שקורים. במסכת סוטה, דף 49 ב', אומר לך את כל הסימנים שיהיו באחרית הימים. מה יקרה בסוף העולם לפני שהמשיח יבוא? מתי שאתה, אם אתם פותחים את הספר ורואים את זה, זה כמו שאתה קורא את העיתון. אתה קורא את העיתון, זה כאילו מה שקורה היום, בדיוק, כל דבר. לא אחד, שתיים, שלוש, הכל. כל דבר ודבר שכתוב לפני כמעט 2,000 שנה, מה יקרה לפני המשיח? כתוב כבר. זה טוב לעשות דברים טובים ולרצות את המשפחה ולעשות כסף ולבנות בית וכל הדברים האלה. אבל אם המשיח יבוא מחר, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני מוכן? הבית לא יעזור לך. חשבון בנק גם לא יעזור לך. זה שאמא שלך שמחה שעשית חתונה גדולה, גם לא יעזור לך. מה יעזור לך? הספרים האלה. תורה ומצוות. אז אנחנו צריכים להתעורר. תעבדו, תעשו, אבל תוסיפו משהו. תוסיפו שותף. קוראים לו השם. והשם שלי יכול לעשות הכל. הוא אותו השם שבתורה. הוא לא מוגבל. ואם הוא לא מוגבל, זה אומר שמתי שאתה עושה את רצונו כרצונך, הוא יעשה את רצונך כרצונו. בעזרת השם, כולנו נתחזק, נחזור בתשובה, ונתקרב להשם, לפני שזה יותר מדי מאוחר, בימים ההם, בימים שאנחנו עכשיו נמצאים. יש שאלות? כן. אנחנו היינו בגלות בגלל חינת שנאה. שנאת חינם. כן, שנאת חינם. ואני חושב שבגלל אהבת חינם צריכים לחזור כיהודים, נכון? ואני חושב שזה שבת, שמירת שבת. שנאת חינם יש עוד היום, ולא נראה לי שזה הגיוני שזה ייגמר, בגלל ש... השנאת חינם היא לא רק בין החילוני וחילוני, זה בין הדתי והדתי. כן, אבל... אשכנזי לא אוהב ספרדי, ספרדי לא אוהב אשכנזי, ויש הרבה שנאת חינם. ברור שזה, אנחנו צריכים להפסיק, אבל אני חושב שהדרך היחידה באמת לקרב את עם ישראל לאמת, ולהפסיק עם כל השנאת חינם הזאת, זה לעשות בדיוק מה שאנחנו עושים פה, שזה קירוב. כן, קירוב רחוקים. אהבת חינם זה שמירת שבת. כן, אבל עכשיו אם אתה נותן לבן אדם דיסק, כמו שהרב אמר, נותן לבן אדם דיסק, אתה לא מכיר אותו, אוהב אותו, לא אוהב אותו, זה לא חשוב. אבל לתת לבן אדם אפשרות להתקרב להשם, זה החסד הכי גדול שיכול להיות. נכון, אבל אני על מה מדבר? אני... אנחנו הרבה מדברים, רב הרבה מדבר על השבת וזה, אבל הוא מדבר רק על שמירת שבת. אבל העניין פה, אני חושב, אנחנו לא חוגגים נכון את השבת. זה גם נכון, זה גם נכון. כי אנחנו, זה חג הכי טוב,
ואנחנו שומרים אותו פחות מהחגים האחרים. מאה אחוז, מאה אחוז, זה יותר גדול מכל חג. צריך לשמוח, להרגיש מה זה. זה כאילו, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, ושמחה שלו שאנחנו נתייחד ונאהוב אחד את השני. אם כל עם ישראל ידעו באמת מה זה שבת, וידעו שכמה זה כיף באמת, ומה אתה באמת צריך לעשות בשבת, שזה לא זמן לישון, כמו שאנשים חושבים, זה ללכת לישון, לא, בשבת לומדים תורה, מתאחדים עם המשפחה, ועושים דברים כאלה, אז מבינים ששבת זה הדבר הכי טוב בעולם. אבל הבעיה היא כל כך גדולה, שרוב בני אדם אפילו לא יודעים מה זה שבת. אז קודם כל צריכים להגיע למצב שהם מוכנים לשמור שבת. לצערנו, הדור שלנו לא עונה לאהבת השם, הוא עונה רק ליראת השם. לא, אם אתה אומר לבן אדם, תאהב את השם, תאהב את השם, הוא לא יכול להבין את זה. מתי שאתה אומר, תאהב את השם, הוא חושב שהשם זה סנטה קלוס. הוא חושב שכאילו, אני אוהב אותו, אם הוא ייתן לי. אם הוא ייתן לי כסף, הוא ייתן לי את הזיווג, או ייתן לי עבודה, או ייתן לי, או ייתן לי, או ייתן לי, אז אני אוהב אותו. אבל אם הוא לא נותן לי, אני לא אוהב אותו. זה מה ש... מתי שאתה אומר לבן אדם, אהבת השם, הם לא מבינים. אבל יראת השם, הם כן מבינים. למה? בגלל שבן אדם, כל בן אדם מבין מה זה סבל, מבין מה זה עונש. אז אם אתה אומר לבן אדם, תשמע, אם אתה לא שומר שבת, התורה, פרשת כי תישא, אומר ונכרתה הנפש מהמאה, מות יומת ונכרתה הנפש מהמאה. מה זאת אומרת? מות יומת ונכרתה הנפש מהמאה. מות, כמו שהרב אמר, זה מקצר לבן אדם את החיים בעולם הזה. יומת, זה אומר שאין לו חלק לעולם הבא, אז הוא כבר מת פעמיים. מה זה ונכרתה הנפש מהמאה? נכרתה הנפש מהמאה אומר, הוא לא נחשב חלק מכלל ישראל, לא נחשב יהודי. יכול לדעת, יכול לדעת בתעודת זיהות שלו 700 פעמים שהוא יהודי, אבל בתורה, בעיניים של השם, לא נחשב יהודי. שולחן ערוך אומר את זה 7 פעמים. הגמרא אומר את זה הרבה פעמים, התורה אומר את זה הרבה פעמים. זה לא הפירוש שלי, מי אני בכלל? זה אפילו ככה זה ברור, זה רק הפשט של הפסוק. אז זה מה שבני אדם צריכים להבין. והם רק מבינים את זה בדור שלנו. קודם כל, בן אדם צריך להבין שאם אתה לא שומר שבת, אתה במצב חמור מאוד. אחרי שהבנת שהמצב הוא חמור, אז תשמור. ואז אתה מגיע למצב שאתה שומר, אתה אומר, אוקיי, אם אני כבר שומר, בוא נברר מה זה בכלל, מה אפשר? אני אשן כל שבת כל החיים שלי? אוקיי, בוא נלך לבית כנסת, נשמע לאיזו דרשה. בוא נראה אחד מהווידאוים של הרב מזרחי, מה זה בכלל שבת? בוא נפתח איזה ספר, מסיעת ישרים, חומש, כל ספר שאתה רוצה שזה רלוונטי לתורה. בוא נעשה משהו בשבת הזה. תוך כדי זמן אתה יכול להגיע לאהבה. אבל להגיד לבני אדם, תהנו מהשבת, אוהבו את השבת, ובן אדם אף לא שמע, אף לא שמע. צריך להרגל. צריך, אבל הם עוד לא שומרים שבת. הכוונה שלי, יש בתים גדולים. אתה צודק 100%. 20 שנה ביחד גרים, ולא מכירים אחד בשני. אתה צודק 100%. ובעזרת השם, אנחנו לא רק שיהיה לנו הרבה יותר שמירת שבת, אבל בעזרת השם, נחזור כולנו בתשובה. אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.